אני המרצה שלכם לתכנון מתקדם 1 ותכנון מתקדם 2. לפני שנספר לכם קצת על עצמי ולפני שנדבר על המנהלות בקורס ובכלל ניכנס לתוכן של השיעורים, רציתי לשאול אתכם כמה שאלות. בואו תרימו בבקשה את היד כל מי שמתכנן בתום התואר לעבוד בתעשייה. אוקיי? מי לא מתכוון לעבוד בתעשייה אחרי התואר? אוקיי? אין אף אצבע. אוקיי? כלומר, כולכם רוצים בסוף התואר לבוא ולעבוד בתעשייה. האם יש לכם מושג באיזה מקצוע אתם רוצים לעבוד? הרי זה לא רק סתם משרד פיתוח כללי, נכון? כמה אנשים למשל רוצים לעבוד במובייל? אף אחד או שלא יודעים. לא, הייתי שירת, שם מי לא יודע, זה... כמה אנשים רוצים לעבוד כמפתח של פרונט-אנד, או בק-אנד, או פול-סטאק? אוקיי? דב-אופס. תראו כמה מעט ידיים, כולם רוצים לעבוד בתעשייה, לאף אחד אין מושג מה הוא רוצה. כן. אוקיי? אין לנו הרבה סטנדרטים. אנחנו זורמים. זורמים? אוי, זורמים. אתם יודעים מתי אתם צריכים להתחיל לחפש עבודה? כן. מתי? היה אפשר כבר להתחיל. עכשיו. מה? כן, אוקיי? שימו לב, ייקח לכם פחות או יותר סדר גודל של 3 חודשים כדי ללמוד איך בעצם מתראיינים, איך עוברים רעיונות עבודה, איך לנהל משא ומתן עם המעסיק שלכם, מה אתם בעצם רוצים, על מה אתם רוצים להתמקד. סדר גודל של 3 חודשים למישהו טוב, עד שהוא באמת יבוא וימצא עבודה, אבל יש לכם לא מעט אתגרים בדרך, אוקיי? אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל... בארץ שלנו, הקטנה, הייטק ניישן, שאנחנו כל כך מתלהבים ממנה, יש כשל שוק. חסרים 10,000 מתכנתים, חסרים 10,000 מפתחים. אוקיי? עכשיו, זה לא שאין אנשים, יש מלא אנשים, יש מלא אנשים שמגדירים את עצמם בתור מתכנתים, אנשים שלמדו את מקצוע התכנות, אבל עדיין חסרים 10,000 מתכנתים ומייבאים מתכנתים מהודו. מה? כן. נשמע הזוי, נכון? זה רק עניין שאליהם יותר זולים. שימו לב, מה שבאמת חסר בתעשייה זה 10,000 מתכנתים איכותיים. אוקיי? וזה עניין של היצע וביקוש. עד כדי כך המצב חמור, אוקיי? שמה שהיה פעם משרד המדע, היום הם קוראים לעצמם המשרד לחדשנות, הם יצאו בקול קורא ומפתחים עכשיו מודל שבעצם כבר קיים כמה שנים בארצות הברית ועובד היטב, זה נקרא Coding Bootcamps. שמעתם על המושג הזה? כן. אוקיי? או סיירות תכנות, כך קראו לזה בארץ. הרעיון ממש כמו קורס תכנות בצבא, 3 חודשים או יותר, יושבים מהבוקר עד הערב ולומדים תכנות. זה לא ברמה אקדמית בכלל, זה רק ללמוד את המקצוע. אחרי 3-4 חודשים יוצא מישהו שמכיר עכשיו את ה-API של איזושהי ספרייה מאוד מאוד טוב, הוא מתמקד על מקצוע מסוים, נניח פול סטאק או מה שזה לא יהיה. אוקיי? והשוק מוכן להעסיק אותו. שימו לב, בארצות הברית המודל הזה עובד נהדר, מכיוון שהשכר של הקולג'ז הוא מאוד מאוד גבוה. זאת אומרת, גם במשכורת של הייטק ייקח לך המון המון זמן להשלים את ההלוואות שלך, אז אנשים פשוט הולכים לאותם קודינג בוטקאמפס ולומדים רק את המקצוע בלי התוכן האקדמי בכלל, והולכים לעבוד. תאמינו או לא, 80% מהמעסיקים בארצות הברית, אוקיי, זה לא משנה להם אם הבן אדם שעומד מולם, אוקיי, הם עושים בעצם רעיון עבודה עיוור, מה שנקרא. הם לא מסתכלים על הקורות חיים שלו, הם בודקים עכשיו את היכולות שלו ואת המיומנויות שלו. ולכן זה ממש לא משנה להם האם הוא היה בוגר של 3 חודשים של קורס תכנות, או לחילופין, האם הוא היה עכשיו סטודנט שלמד הנדסת תוכנה במשך 4 שנים ולמד את הכל טיפין-טיפין. למעסיק זה ממש לא משנה. בארץ זה לא יהיה ככה, בארץ זה ייקח עוד זמן, אבל גם לשם אנחנו נגיע, אוקיי? מכיוון שזה עדיין דבר שהוא יחסית חדש בארץ, הם עדיין יעדיפו אנשים עם תואר אקדמי, אבל שימו לב שמה שהכי מעניין את החבר'ה שם בתעשייה זה ניסיון. זה לא ציוני. אוקיי? אם אין לך ניסיון והמתחרה שלך גם לא אין ניסיון, אז אתם תתחרו לפי ציונים. אבל המצב הזה הוא פשוט לא מצב שקורה, לא קורה יותר מדי. ועכשיו אתם נמצאים במלכוד 22. ציונים הוא עבודה. למה אתם נמצאים במלכוד 22? ניסיון. בדיוק. אז איך פורצים את המעגל הזה? איך פורצים את מעגל הקסמים הזה? עובדים בחינם. זו אופציה, אבל לא דווקא בחינם. לא, יש, תאמינו או לא, יש למשל חבר'ה שרוצים להיות טייסים מסחרים, אוקיי? ולא מעסיקים אותם, כי אין להם מספיק שעות טיסה, אז הם מוכנים לשלם כסף עבור שעות טיסה. אוקיי, כל מי שסוחר צ'רטר למשל, אז כאילו אתם לא יכולים לדעת באמת כמה ניסיון יש לטייס שלכם. אוקיי, אם זו חברה קטנה ולואו קוסט, לדוגמה. אבל יש דבר כזה שנקרא משרות סטודנט, אוקיי? שזה דבר שמשתלם גם לך
כי אתה רוצה את זה בשביל לרכוש את הניסיון, וזה משתלם גם למעסיק, כי בעצם מגיע, מקבל עבודה שהיא reasonably well, okay? עבודה שהיא מספיק טובה, תמורת פחות כסף, אז גם לא זה משתלם, ועל הדרך הוא בא ומכשיר אותך, או מכשיר אתכם, okay? כדי שבסוף התהליך הזה, גם אתה מסיים את התואר, וגם יש לו עובד שבדיוק יודע מה צריך לעשות. ולמה אמרתי לכם שהזמן הכי טוב להתחיל לחפש עבודה זה עכשיו? כי יש לנו ידע בסיסי עדיין של קוד. הידע הבסיסי יהיה לכם אחרי תכנון מתקדם אחד. אבל למה כדאי להתחיל לחפש עכשיו? כי מבחינת המעסיק, אוקיי? בממוצע, לוקח לו סדר גודל של שנה וחצי להכשיר אתכם. אז אומר, אני אתפוס עכשיו אנשים, אוקיי? שהם שנה וחצי בתוך התואר שלהם. בתוך שנה וחצי, גם אני אכיר את הבן אדם, גם אני אכשיר אותו כחומר בעד היוצר, גם הוא יסיים את התואר, והנה זה win-win situation. עכשיו, אז אתם צריכים להילחם על מקומות העבודה כבר היום. Okay, ומי שרוצה לעבוד במשרד פיתוח ולא QA או דברים מהסוג הזה, אז יש לו מלחמה קשה לפניו. כי המתחרים שלכם עושים הכל כדי להציג ניסיון. אוקיי? Okay, ולא רק ציונים. אז איך אנחנו בקורס הזה מתכוונים לעשות את זה? והמטרה הבלתי פורמלית של הקורס הזה זה לצמצם את הפערים שיש בין האקדמיה לבין התעשייה. שלא תרגישו שסיימתם תואר, okay, במדעי המחשב, ואתם באים לעבוד ווואלה, צריך ללמוד הכל מאפס. העולם הזה כל כך חדש, כל כך אחר, שכאילו לא למדתם שום דבר. אז הדרך שלנו זה לידי איזשהו פרויקט, אוקיי? והפרויקט שלנו הוא פרויקט שמחולק לאבני דרך, והוא פרויקט שהוא מתגלגל, זה לא שיעורי בית שמגישים אותם פעם אחת ושוכחים מהם, אוקיי? גם כשאנחנו נהיה בסמסטר ב' ופתאום אנחנו רוצים לעבוד על אבן דרך האחרונה בפרויקט, זה יהיה תלוי באבן דרך הראשונה שעשיתם הסמסטר. כמו במציאות. אל תשלו את עצמכם. ברוב הפעמים, אלא אם כן אתם עובדים באיזשהו סטארט-אפ שמתחיל משהו מסקרץ', אתם מתחזקים מערכות קיימות. ומה זה אומר לתחזק מערכות קיימות? לתקן באגים, להוסיף פיצ'רים, אוקיי? אתם צריכים להבין, אוקיי, קוד שכבר נכתב. אתם צריכים להבין דיזיין של מערכת שכבר ענקית וכבר כתובה, אוקיי? ולכן פה אנחנו רוצים לעשות את הפרויקט המתגלגל הזה, כאשר הדיזיין שלו זה דבר שמאוד מאוד חשוב, כי דיזיין שגמיש לשינויים עתידיים, אז יהיה קל להמשיך לבוא ולפתח אותו ולתקן אותו תוך כדי שהסמסטר מתגלגל. למד זאת, אם יהיה באג בדיזיין, אתם פורדים להשלים לבד את הבדיחה, נכון? אוקיי. אז איך אנחנו הולכים לעשות את זה? מה שאני רוצה להעניק לכם, זה בעצם משהו שיהיה חלון הראווה שלכם. אתם הולכים לבוא ברעיון עבודה ולהגיד, הנה, תסתכל. תראה מה אני יודע. אוקיי? ואתם רוצים להראות בשלב הזה פרויקט שבעצם מכיל הכל מהכל. נגיעות קטנות, אבל מספיק חשובות כדי להראות במה אתם יודעים, וגם כדי שאתם תדעו במה אתם רוצים לעסוק אחר כך. איזה תחום יותר עניין אתכם. כי לא רק עניין של לעשות כסף, אתם חייבים לראות גם בעבודה שתעניין אתכם, אחרת חבל לכם על הזמן. אוקיי? אז מה יהיה לנו בפרויקט שלנו? יהיה לנו עכשיו תכנות מקבילים, פרדים. יהיה לנו מבנה נתונים. יהיה לנו מסדי נתונים. אוקיי? יהיה לנו תקשורת. יהיה לנו design patterns. יהיה לנו architectural patterns. אוקיי? והכל ישתלב בעצם בתוך איזושהי קופסה אחת. אוקיי? זה לא דווקא הרבה קוד, אבל אנחנו ניגע ממש מכל דבר כזה. ובואו סתם תראו רק כדי לדוגמה. אנחנו בכוונה נתחיל דווקא מהפרויקטים, אוקיי? תחילת הסמסטר, יהיה לכם שני תרגילי תכנות שלא קשורים לפרויקט. אוקיי? זה רק כדי להכיר את השפה C++, כדי שתוכלו להתחיל לעבוד על הפרויקט כמו שצריך. בסדר? זה לבודדים. אנחנו נתלבש על איזשהו סימולטור טיסה בקוד פתוח. הוא יהיה הסרבר שלנו, הוא יהיה השרת. ואנחנו נתחבר אליו כקליינט. ואנחנו נעשה שם כל מיני דברים מגניבים. אוקיי? כמו למשל, לכתוב איזשהו אינטרפרטר. אוקיי? אתם מקבלים איזשהו קוד, והקוד הזה יטיס את המטוס. אז אתם כותבים אינטרפרטר שמפרש את הקוד הזה, ומתחבר לסימולטור הטיסה כקליינט, ומתחיל להזיז את המטוס ולהניע אותו. אוקיי, אז יש לנו פה אלמנט של תקשורת. הקלטות של טיסות, שחזור של טיסות. אוקיי, ממש כמו שבחיל האוויר, אני מקבל עכשיו קובץ נתונים מהקופסה השחורה, שם את זה עכשיו בסימולטור טיסה ורואה מה קרה באותה טיסה. אני זוכר לשחזר את זה באמצעות הסימולטור. אז יש לנו הרבה מאוד סטרימינג וקבצים, אוקיי, וסטרימינג של מידע. בשלב הזה, אוקיי, יהיה לנו את אחד אבני הדרך החשובות, וזה דווקא הנושא של האלגוריתם. בר אילן עושה עבודה מצוינת בללמוד אתכם, בללמד אתכם לחשוב בצורה חישובית. מה שבאנגלית נקרא Computational Thinking. אוקיי? שזה אומר, אם יש לי עכשיו איזושהי בעיה, אני בא ועושה לה אבסטרקשן, אני מפשיט ממנה כל אלמנט שהוא ספציפי ומנסה לפתור את הבעיה האבסטרקטית. למה? כי אם אני פותר אותה, אני פותר הרבה מאוד בעיות. כל מה שאני יכול לעשות רדוקציה מהבעיה הספציפית לאותה בעיה אבסטרקטית, נכון? אז אני רוצה לעשות את זה על ידי מציאה של האלגוריתם הנכון, או המצאה של האלגוריתם מתאים, נכון? תוך כדי הבנה של השיקולים, תוך כדי הבנה של היעילות, כן, מבחינת זיכרון, מבחינת ריצה. בר אילן עושה עבודה מאוד טובה בלמד אתכם את הדברים האלה. אבל מלמדים אתכם אלגוריתמים לחוד, מלמדים אתכם דיזיין לחוד, ותכנות לחוד, והמציאות היא זה שהכל קורה ביחד. אוקיי? וזה בדיוק מה שאנחנו נעשה באפליקציה הזאת.
אנחנו נצטרך לתכנן מסלול טיסה. אוקיי? ויהיו לנו כל מיני קריטריונים, כל מיני constraints, כל מיני אילוצים. לדוגמה, מסלול שמתחמק ממקאמים, או מסלול שהוא מאוד מאוד יעיל מבחינה אנרגטית, או כל מיני דברים כאלה. ואנחנו נבנה באמת איזשהו אלגוריתם, כמו ב-Waze. אוקיי? אלגוריתם שבא ומוצא את המסלול האידיאלי עבור אותו מטוס. אז אנחנו ממש נטמיע עכשיו איזשהו אלגוריתם, וזה גם מתחבר אחד לאחד עם אחד משיעורי הליבה שיש לנו לקראת סוף הסמסטר, וזה המעבר מפסד הקוד אלגוריתמי לתכנות מוכוון עצמים. איך עושים את זה נכון? איך אנחנו מפרידים בין האלגוריתם לבין הבעיה שהאלגוריתם פותר? עושים להם דיקפלינג. למה זה צריך להיות שני דברים שונים? למה אני לא אכתוב את האלגוריתם ספציפית עבור הבעיה שאותה אני רוצה לפתור? כי מה אני רוצה לעשות אחר כך עם אותו אלגוריתם? נכון, להשתמש בו לעוד דברים, לפתור עוד בעיות נוספות מאותו הסוג. אוקיי? אז אנחנו נלמד איך עושים את הדברים האלה נכון. בהמשך יהיה לכם גם חלק וובי. אוקיי? אתם תבנו ממש אפליקציה ווב, אומנם אפליקציה ווב פשוטה, אבל אתם תתאמו מתוך העולם הזה. אוקיי? אנחנו נקרא מעל דאטאבייסס. אוקיי? וניקח עכשיו כל מיני טיסות שרשומים אצלנו בשרת, ונשחזר את הטיסה, ונעשה כל מיני דברים מגניבים. ובסוף גם תעשו מובייל, תבנו אפליקציה קטנה שהיא תהווה מעין שלט רחוב. אוקיי? כדי להטיס את המטוס. אז יש לכם גם אפליקציה דסטופ וגם אפליקציית מובייל, מעין ג'ויסטיק וירטואלי כזה. אוקיי? אתם מזיזים אותו, זה מתחבר עכשיו לאותו סימולטור טיסה ומנהג אותו, ולדרך ככה אני יכול ללמד לכם גם architectural patterns. מה זה MVC, מה זה MVVM, מה זה data binding. אוקיי? כל המושגים האלה שאולי עכשיו נשמעים לכם זרים, אבל הם מהותיים, כי שואלים עליהם, כי אתם צריכים לדעת את זה לפני שאתם מגיעים לעבוד במקום מסוים. אתם תשתמשו בכלים שמתקנים, לדוגמה, אתם תשתמשו ב-version control. אוקיי? תשתמשו למשל ב-GitHub. אוקיי? כדי לשמור את הפרויקט שלכם. העבודה בזוגות זה לא כי יש הרבה קוד ואתם צריכים לחלק את הנטל, אלא זה כדי שתלמדו לעבוד בצוותים. כן. זה השנה או הסמסטר? זה הסמסטר? זה הסמסטר הבא. אוקיי, סמסטר הבא. בואו ניכנס טיפה גם לשיעורים עצמם. אם כבר אנחנו כאן, אז יש לכם גם את ההרצאות, גם את התרגולים. אנחנו מתחילים מדבר נורא נורא פשוט, אוקיי? סביבות ריצה, קומפיילרים. בהמשך נדבר גם קצת על ניהול של זיכרון וגארביץ' קולקשן ואיך זה עובד. והיות ובבר אילן הסדר הוא כזה, את מבוא למדתם את השפה C, נכון? בתכנות מוכוון עצמים, למדתם איזו שפה? Java. בדרך כלל זה לא קורה במוסדות אחרים, בדרך כלל המעבר הטריוויאלי הוא מ-C ל-C++, אתם כבר מכירים את הסינטקס ושם לומדים את הבסיס של השפה מוכוונת עצמים, ובקורסים המתקדמים יותר כבר משתמשים בשפות שיש להם ספריות קוד שאפשר לעשות איתם קסמים, כן, דברים מאוד מאוד מגניבים. אז שם לומדים בערך Java ו-C# ודברים מהסוג הזה. אבל מכיוון שבבר אילן בתכנות מוכוון עצמים למדתם Java, לא באמת ניצלתם עדיין את הכוח האמיתי של השפה הזאת. אוקיי? כי השתמשתם בה רק כדי ללמוד עדיין את העקרונות של תכנות מוכוון עצמים. והמעבר מ-C++ ל-Java, אוקיי? הוא מעבר מאוד מאוד קל. אבל ההפך הוא ממש לא נכון. המעבר מ-Java ל-C++ הוא מאוד מאוד קשה. אוקיי? כי C++ כמו C היא שפה מאוד מאוד ידנית. בעוד ש-Java היא שפה מאוד מאוד אוטומטית. אז היא הסתירה מכם הרבה מאוד דברים, שב-C++ הייתם צריכים לעשות את זה בצורה שהיא ידנית. אז אנחנו היום רק נתחיל ללמוד על ההבדלים האלה, כשאנחנו נדבר על סביבות ריצה, ושימו לב, הכנתי לכם פה שני שיעורים, אוקיי? אחד המעבר מ-C ל-C++, והשני המעבר מ-Java ל-C++, אוקיי? שני שיעורים שככה יכירו לנו בדיוק את מה שאנחנו צריכים ב-C++, אנשים שכבר יודעים לתכנת. אוקיי, ונדבר על יעילות, ונדבר על סוקטים, כן, תקשורת, ונדבר גם על פרדים, ובחלק האחרון אנחנו נדבר על הנדסת תוכנה, אוקיי? איך עושים דיזיין שהוא נכון? איך אנחנו מדברים עם הלקוח ואיזה אינפורמציה אנחנו עושים? איך אנחנו בכלל מחליטים אילו מחלקות צריכות להיות לנו בתוך הקוד שלנו? אוקיי? איך עושים את כל התהליך הזה? ובסוף נחתום גם עם דיזיין פאטרנס, אוקיי? אז זו התוכנית שלנו לסמסטר. בגדול לסמסטר הבא, אז השפה שלנו בהתחלה היא תהיה C#. יש תמיד ויכוח האם C# מתה או גוססת. אני מאמין שהיא גוססת, אבל מכיוון שזה לא כזה משנה לנו באיזה שפה אנחנו משתמשים, אוקיי? בהיבט הזה של תכנות נכון, דיזיין נכון, תכנות מוכוון עצמים, אז על הדרך תלמדו גם C#, זה ממש לא נורא, עדיף לכם את הידע הזה. אז אתם תכתבו גויים, טכנולוגיה שנקראת WPF, כן? אז Event Driven Programming, ו-Data Binding, וכל הסיפור הזה, ORM מעל Database, אוקיי? Architectural Patterns, MVC, MVVM, כל החלק של ה-Web, אוקיי? מה זה RESTful Applications, מה ההבדל בין זה לבין SOA, אוקיי? בעיות של סקלביליות, ואיך אנחנו באמת עובדים בעולם האמיתי, ונצא קצת מהקופסה ומהמחשב הפשוט שבו אנחנו משתמשים, ואתם רואים גם שאנחנו נסיים בתבניות עיצוב ל-Concurrency, לתכנות במקביל. אוקיי? אלה פחות או יותר הדברים שאנחנו נעשה גם בסמסטר הבא, אז יש לנו בעצם שנה שלמה שבה אנחנו מכינים אתכם עם כל מה שבאמת חשוב כדי להצליח שם בחוץ. יש לנו את הסילבוס שלנו שבוודאי קראתם, והדבר הכי מעניין שם, אוקיי, זה הציון מחולק, בסדר? אז 60% בחינה, חייבים כמובן לעבור אותה, 40% זה המון, זה הציון של התרגילים וגם של אבני הדרך בפרויקט.
יפה. שאלות על מנהלות. יש לי מישהו, כן. מה אתה הקורס? במודל. אוקיי? מצגות כבר שם, חוץ מזה שתיים, זה יעלה בהמשך. ופיאצה בלי קשר? אני לא משתמש בפיאצה. אוקיי? אז הכל יהיה במודל, כולל לינקים, כולל סרטונים, כולל כל מה שאתם רק צריכים. בסדר? אני מתנהל מול זה. כן. כמה תרגילי מיור? כולל אבני דרך. אז הסמסטר יש לכם שני תרגילי בית של מבודדים ועוד שתי אבני דרך. אוקיי? עוד שאלה? כל הדברים שצריכים להתקין, איך זה, מה מיוצר להתקין? לאט לאט, אנחנו נגיע להכל, בסדר? אנחנו מתחילים עכשיו באופן כללי, בתרגול, אתם תראו שהתרגולים הראשונים עוסקים ב-C++, אז זה מתרגל גם להגיד לכם בדיוק מה אתם צריכים, מה אתם לא צריכים, איך לעשות את זה. במובן הזה הוא דווקא... זה יתלבש לכם טוב, כי מיכאל המתרגש לכם הוא אחד שבאמת חי את השפה של C++, אז יתלבש לכם ממש טוב. נגיד, C++ זה שפה שאני מכיר היטב, ואני לא סובל אותה, אוקיי? אבל היא שפה שדורשת מכם המון. עוד שאלות אז בשיעור הראשון שלנו, אנחנו רוצים לדבר על כל מיני סביבות ריצה, וגם על קומפיילרים ואיך הם עובדים. בפרויקט תעשו משהו שהוא דומה קצת, אנחנו תכתבו איזשהו אינטרפרטר, אוקיי? שזה גם דבר שהוא מגניב וירחיב לכם את הידע. ובואו נתחיל ממה שהיה לנו בעבר. אוקיי? בעבר, היו לנו כל מיני שפות, אוקיי? שפות תכנות, ואם הייתי רוצה לגרום לקוד שכתבתי לרוץ על מכונה מסוימת, מה הייתי צריך לעשות לקוד הזה? לקמפל אותו, בוודאי. מה המשמעות של קומפיילר? מה הקומפיילר עושה? נכון, הוא לוקח את הקוד שלי בשפה האלית והופך אותו לשפת מכונה. מה זה אומר שפת מכונה? מה זה הנייטיב קוד הזה? 0-1. מה זה 0-1? בדיוק. זה הוראות שהמעבד יודע לבצע. אוקיי? כל מעבד יש לו סט שונה של הוראות. זה אומר שלכל מעבד אני צריך קומפיילר משלו. אוקיי? איך נמנעים מהסיפור הזה? הקומפיילר עובד בכמה שלבים שונים. אוקיי? הקומפיילר תחילה לוקח את הקוד בשפה האלית וממיר אותה לשפת... איזה שפה? לא ישר לשפת מכונה? שפת סף, אסמבלי, בדיוק. ואחרי זה יש לי קומפיילר שונה שלוקח את הקוד בשפת האסמבלי וממיר את זה כבר לשפה שהמעבד מבין. אוקיי? אז יש לנו עוד איזושהי שכבה של אבסטרקציה באמצע. אז יש לנו הבדל מאוד מאוד ברור בין זמן קומפילציה, אוקיי? לבין זמן ריצה, שבו התהליך בעצם רץ. הקוד שאני כתבתי רץ כתהליך במערכת ההפעלה. מערכת ההפעלה היא זו שמריצה את אותו התהליך. אבל, תענו לי רגע על השאלה הבאה, אוקיי? נניח יש לי עכשיו שפות שהן לא כמו C ו-C++, יש לי הרחבה של C, שפות שונות כמו C ו-Basic. האם אני יכול לכתוב תוכנית, אוקיי, שמערבבת בין השפות האלה? קטע מסוים אני רוצה ב-C, קטע אחר אני רוצה אותו ב-Basic, כי שם יש לי ספריית קוד טובה מאוד ב-C, ושם יש לי ספריית טובה מאוד ב-Basic, ואני רוצה להשתמש בספריות הקוד הללו. האם אני יכול לעשות כזה דבר? זה כשאתם מתורגמים לאסמבלי בסוף. האם אני יכול לכתוב פרויקט אחד שמורכב מכמה שפות? אז התשובה היא כן. השאלה הבאה, אבל האם זה קל או קשה? קשה מאוד. אוקיי? כי זה לא העניין שזה יתקפל לאקסקיוטבל אחד. זה יהיה כמה אקסקיוטבלים שונים, כמה פרוססים שונים שרצים במערכת הפעלה, והפרוססים האלה צריכים לתקשר ביניהם. אז תעשו את זה גם במערכות הפעלה, איך פרוססים מתקשרים ביניהם. זה לא דבר שהוא טריוויאלי. עכשיו, שאלה יותר חשובה. קמתי סטארט-אפ, יצרתי את המוצר שלי, אוקיי? כתבתי עכשיו תוכנית, והתוכנית הזו רצה על Windows נניח. אני רוצה להגדיל את נתח השוק שלי, אני רוצה עכשיו לרוץ גם על מחשבים של Mac. אוקיי? האם כל מה שאני צריך זה קומפיילר? לא. לא. למה? כי התרגום שונה. התרגום של הקומפיילר... תרגום זה מילה טעונה, תרגום זה אינטרפרטר. אז התרגום הקימפול הוא יתרגל לשפה שונה בווינדוס מאשר במק. אוקיי, אבל אם יש לי קומפיילר, אז ייקח את הסורס קוד ויתרגם אותו. מה הבעיה? כי צריך תרגום מיוחד עבור המערכת הפעלה. למה? כי זה דיבור שונה עם הרכיבים הפנימיים. מה זה אומר דיבור שונה עם הרכיבים הפנימיים? מצוין. במה אנחנו משתמשים כאשר אנחנו כותבים קוד? אנחנו כותבים את הקוד מסקראץ'? לא. אז לא. אנחנו משתמשים בספריות קוד, נכון? וגם למערכות ההפעלה, מה יש להן? ספריות קוד משלהן. אוקיי? בספריות הקוד האלה, מן הסתם, יש להן API שהוא שונה. מה זה API? של תיבות של מה? אני יודע? כשאומר API, למה אני מתכוון? API, שימו לב, Application, Programming, Interface. או במילים אחרות, זה החתימות של הפונקציות שאני יכול להפעיל. אוקיי?
אז אם יש לי סט מסוים של חתימות עבור Windows וסט אחר של חתימות עבור Linux, אוקיי, או עבור Mac, אז מה אני צריך לעשות כדי לרוץ על מערכות הפעלה שונות? לשנות את מה? החתימות. לשנות את החתימות, איפה? בקוד. בקוד שלי, בסורס קוד שלי. זה לא מספיק שיהיה לי קומפיילר. אני אצטרך לבוא ואשכרה לשנות את הסורס קוד. שימו לב, אז ארכיטקטורה הקלאסית היא ארכיטקטורה כזו. כתבתי תוכנית, השתמשתי בספריית קוד שהיא נייטיב למערכת הפעלה כזו או אחרת. לדוגמה, Win32 API ל-Windows. POSIX, אוקיי? ספרייה לכל המערכות מבוססות Unix, ספרייה מאוד מאוד פופולרית. אוקיי? ואז אני יכול להפעיל את מערכת ההפעלה, לבקש זיכרון, לפתוח תהליכים, לעשות כל מיני דברים כאלה, לבקש IO. ועכשיו, אחרי שכתבתי את התוכנית שלי, תוך כדי שימוש בספריות קוד הללו, בא קומפיילר, קימפל את זה לשפת סף, ואחרי זה עוד תת קומפיילר נקרא לו ככה, שלקח את שפת הסף, והעביר את זה באמת להוראות שהמעבד מכיר. אוקיי? האם קל לי או קשה לי לעבור עכשיו עם מערכת הפעלה אחת לשנייה עבור אותו מוצר? אני יודע שזה קשה, זו קריאת ים סוף. אוקיי? אני צריך לשנות ממש את הסורס קוד שלי, אוקיי? הנה דוגמה. ב-Win32 API, כדי לפתוח תהליך, יש לי פקודה שנקראת Create Process, אוקיי? ב-POSIX, אוקיי? יש לי Fork. אז אם הייתי רוצה לפתוח תהליך חדש, תוך כדי הקוד שאני כותב אותו, אז פעם אחת אני צריך לכתוב Create Process, ואם אני רוצה לעבור עכשיו מערכת הפעלה אחת לשנייה, מה אני צריך לעשות לסורס קוד? לשנות אותו. כל מקום שכתבתי Create Process, פתאום אני צריך להפעיל פקודה אחרת לחלוטין, שגם מתנהגת בצורה אחרת, שקוראים לה Fork. זה קל או קשה? קשה. זה קשה. אוקיי? עכשיו, התיאור הזה הוא לא כזה מדויק, מכיוון שבווינדוס, אוקיי? מהר מאוד הבינו שהספרייה POSIX היא ספרייה מאוד מאוד פופולרית, אוקיי? אז מה שהם יצרו, הם יצרו ספרייה שנקראת POSIX for Windows. ומה המשמעות של זה? שיכול גם לתמוך בו. נכון, שאני יכול בעצם להשתמש בפקודות האלה של Unix, והם ירוצו איפה? בווינדוס. ירוצו גם בווינדוס, וזה עובד בצורה יחסית טובה. אוקיי? זאת אומרת, זה לא רע בכלל. אבל עדיין, אוקיי, זה לא מספיק טוב. אם הייתי רוצה לבוא ולכתוב קוד פעם אחת בשירוץ על מכונות שונות, אז הארכיטקטורה הקלאסית הזו של קומפיילר, אוקיי, עם כל הטוב שהיא עשתה לנו, בלעדי זה לא היה לנו בכלל את התחום הזה, היום, של מדעי המחשב, היינו עדיין מנקבים כרטיסים, אז עדיין זה לא מספיק טוב לנו. מי מכיר ארכיטקטורה שמאפשרת את זה? שמאפשרת לי לכתוב קוד פעם אחת, ושזה ירוץ אותו הדבר על מערכות שונות? פייתון זה למשל, אבל פייתון זו שפה, כמו לדברו איתי על מערכות. איזה מערכות מאפשרות לי לעשות את זה? השתמשתם בשפה כזו כבר. למדתם אותה, אך הספסטר קודם. סי. ג'אווה. ג'אווה, אוקיי? אבל זה לא השפה ג'אווה שהיא מולטי פלטפורם, אלא מהו באמת הדבר שהוא מולטי פלטפורם? על מה ג'אווה רצה? JVM. על ה-JVM, על ה-Java Virtual Machine. אוקיי? מערכת שלמה, שנועדה להחליף את מערכת ההפעלה הספציפית. אוקיי? בואו נראה איך הקסם הזה בעצם קורה. בואו נתחיל מדבר הרבה יותר פשוט. הנה קוד שכותב ב-Hello World ב-Java. אוקיי? כאשר אני רוצה להריץ את הקוד הזה, אז הקוד הזה הוא לא הולך לרוץ כפרוסס במערכת ההפעלה. הפרוסס שרץ הוא בעצם איזשהו אינטרפרטר. ומה זה אינטרפרטר? אוקיי, בעברית? מפרש. ומה הוא מפרש? מה הוא עושה? איך מפרש עובד? מפרש את הקוד לשפת... לא, זה קומפיילר, מה המפרש עושה? עובר שורה-שורה. עובר שורה-שורה, ותוך כדי? מבצע את הפעולות ש... מבצע את הפעולות שכתובות. הוא מבקש עכשיו ממערכת ההפעלה, תעשי את מה שכתוב. אוקיי? לדוגמה, אם הייתי מבקש מכם לכתוב תוכנית ב-C, שקוראת קובץ טקסט שורה אחרי שורה, אתם יכולים לעשות את זה? כן? אוקיי? התוכנית הזו שנכתבה ב-C, אתם יכולים לקמפל אותה פעם אחת ל-Windows, פעם אחת ל-Linux, פעם אחת ל-Mac? למה? כאילו, תוכנית שקוראת עכשיו קובץ טקסט. אפשר, נכון? ועכשיו, אתם מוסיפים משפט if, שאומר, אם השורה מתחילה במילה print, ואחרי זה יש רווח, ואחרי זה יש עוד כל מיני בתים, אוקיי? אז מה אתם עושים? אתם עושים printf לטקסט הזה שיש שם. אתם יכולים לעשות את זה? כן. יפה, מה כתבתם? ספציפית. כתבתם interpreter, נכון? עכשיו, בכל מקום שבו קימפלתם את התוכנית הזו שלכם ב-C, האינטרפרטר הזה יכול לרוץ. ובכל מקום, הוא יצפה לאותו הקלט, הוא יצפה לאותו האינפוט, לאותו הדקדוק של השפה שאתם כתבתם. ואיזה פקודה כתבנו שם? פרינט, רווח, ואז כל מה שבא אחר כך, אנחנו נשתמש בפרינטף כדי להדפיס אותו. אז עכשיו, בכל מקום שכתבתי את הטקסט הזה, פרינט, רווח, ואז כל מיני דברים, זה ירוץ אותו הדבר. למה? כי האינטרפרטר שלכם הוא זה שיתקמפל, הוא הפרוסס שרץ. התוכנית שלכם, או התוכנית שלכם בג'אווה, היא כבר הקלט של אותו אינטרפרטר. אז תשלימו לי את המשפט. בכל מקום שהאינטרפרטר הזה מותקן,
מה אני יכול להריץ? מה אני יכול להריץ? כל סי. לא סי? את התוכנה שקוראת את הפרינט. כל שפה שמתרגם מסרגם. בדיוק, אוקיי? את השפה שבאותה בחרתי לפרש. והקוד שכתבתי באותה שפה שניתנת לפירוש, נניח ג'אווה, האם אני צריך לשנות את הקוד שלה ממערכת הפעלה אחת לשנייה? לא. אם כבר מישהו היה צריך לשנות את הקוד שלו, זה היה מי? זה היה אינטרפרטר. אבל זה כבר נעשה. לכל המערכות ההפעלה השונות. הוא תמיד מצפה לאותו הדקדוק של אותה השפה, הוא תמיד מצפה לאותו הקלט, ולכן הקלט שלכם, שאתם נותנים לו, לא צריך להשתנות. אתם כותבים את אותו הקוד, וזה ירוץ אותו הדבר על מערכות שונות. אוקיי, עכשיו תגידו לי רגע, אז למה אנחנו לא תמיד משתמשים באינטרפרטרים? למה עדיין משתמשים בקומפיילרים? מה החיסרון של שימוש באינטרפרטר? במקום שמעבד יריץ באופן ישיר את הפקודות שאני אמרתי לו להריץ, הוא מריץ תהליך אחר. שקורא עכשיו איזשהו טקסט מאיזשהו מקום, מפרש אותו, ואז אומר למערכת הפעלה מה היא צריכה לעשות. אוקיי? כדי שהקוד שאנחנו כתבנו יתבצע. כלומר, יש לנו מתווך באמצע. ומתווך הזה לוקח זמן ולוקח משאבים. אז קוד שנכתב על ידי אינטרפרטר, מה איתו? הרבה יותר איתי. שפה שצריכה לעבור אינטרפרטציה במקום קימפול, היא רצה הרבה יותר לאט. אוקיי, אז עכשיו בואו נחדד את התמונה הזו. אז אינטרפרטרים מצד אחד נותנים לנו מולטי פלטפורם, אני יכול לכתוב את הקוד שלי פעם אחת, זה ירוץ בכל מקום שהאינטרפרטר הזה קיים, אבל מצד שני, יש לנו קוד שרץ נורא נורא לאט. אוקיי, אז האמת היא, זה שהאינטרפרטרים האלה, שאנחנו מותקנים בתוך ה-JVM, הם לא באמת קוראים את הסורס קוד, הם לא קוראים את הקובץ נקודה ג'אווה. הקובץ נקודה ג'אווה הזה עובר קימפול, וכשנדבר על הקימפול הזה, הוא מוסיף גם מרכאות. אוקיי? כי זה לא קימפול במובן הקלאסי של המילה, שלקחנו שפה אלי והפכנו אותה בסופו של דבר לשפת מכונה למעבד מסוים. אלא, זה לוקח את ה-Java code והופך אותו למה? קלט ל-JVM. מה זה הקלט הזה לאותו JVM? כאילו ה-source code. אני לוקח את ה-source code והופך אותו ל... הבייט קוד הזה, זה בעצם אוסף של בתים שהם שפת מכונה, אבל לא של מעבד ספציפי, אלא של איזו מכונה? של ה-JVM, בדיוק, של המכונה הווירטואלית. אוקיי? אז הקוד הג'אווהי שלנו עובר קימפול, יש לנו את הפקודה Java-C, אנחנו מקבלים בייט קוד, זה הקבצי קלאס שיש לכם. אוקיי? אבל זה לא קובץ ריצה, זה לא קובץ EXE כזה שאני יכול להריץ אותו בווינדוס. נכון? זה סתם קובץ שיש בו הוראות. מי יכול להריץ את ההוראות האלה? האינטרפרטר. אז עכשיו האינטרפרטר שלנו, הוא בעצם מריץ את הבייט קוד שורה אחרי שורה. אם נסתכל פה על הבייט קוד הזה, אגב, זה רק אחרי שמקמפלים את זה עם הדגל שמאפשר לזה להיות קרי למשתמש. סתם ככה, אם הייתי פותח קובץ קלאס, נגיד, עם נוטפד, מה הייתי רואה? ג'יבריש. תראה ג'יבריש, נכון? כי זה אוסף של בתים שהם לא קריים למשתמש, נכון? אז עם הדגל המסוים אני יכול לעשות את זה כן קרי למשתמש, ואני רואה, יש לי פה מחלקה שקוראים לה Hello World, ויש לי את האובג'קט, שהוא הסופר של המחלקה הזו, ויש לי פה איזושהי מחסנית, ואנחנו רואים פה את המחרוזת של Hello World שאנחנו מדפיסים אותה. אוקיי? אז הקובץ הזה של הבייט קוד הוא ביטוי של הקוד שכתבנו בשפה האלית, והאינטרפרטר מפרש אותו שורה אחרי שורה. האם זה עזר לנו? האם עכשיו הקוד שלנו רץ יותר מהר כתוצאה מהעובדה שאני מריץ את הבייט קוד ולא מריץ עכשיו את הקוד בשפה האלית? זה שיפר במשהו את המהירות שלנו? זה עדיין מריץ שורה אחרי שורה. אז האמירות השתפרה? לא. אוקיי, זה עדיין נורא נורא איטי. אממה, הרבה יותר קל לכתוב אינטרפרטר לשפת סף מאשר לכתוב אינטרפרטר לשפה אלית. נמצא, כי הפקודות הן יותר בסיסיות. איזה פקודות יש לשפת סף? load, תטען לי מהרם, שים את זה באיזשהו אוגר. פעולות חשבוניות או פעולות לוגיות על אותו אוגר. store, קח את הערך שיש באוגר ושים אותו באיזשהו מקום ברם. נכון? אלה פחות או יותר ההוראות שיש. לעשות jump לאיזושהי פקודה אחרת, לעבור להוראה הבאה. אלה הוראות שיש, הוראות נורא נורא בסיסיות. אז מה יותר קל לפרש? System out print line, או עכשיו הוראות כמו load ו-store? load ו-store. אז זו הסיבה שיש לנו את הקימפול. ועדיין יש לנו את הבעיה הזו של המהירות, אוקיי? של שפות שעוברות אינטרפרטציה. האם למישהו יש מושג איך בג'אווה פתרו את הבעיה הזו? איך גרמו לג'אווה לרוץ בזמן ריצה שהוא סביר? אבל אם זה לקובץ אחר שהוא כאילו, לא יודע,
קובץ ביניים שיש לנו? קובץ ביניים שלנו זה הבייטקוד. הג'אווה קוד שלך הפך לבייטקוד, הוא הקלט של ה-JVM, ה-JVM מפרש אותו. אבל יש שם עוד רכיב, אין מצב שלא למדתם עליו. יש שם עוד רכיב שבעצם גורם עכשיו לתוכניות בג'אווה לרוץ בזמן סביר. אתם צריכים להכיר אותו היטב, שואלים עליו. שמעתם על ג'י? לא שמעתם. אוי ואבוי לכם. אוקיי, אז בואו נראה את הארכיטקטורה של ה-JVM. מי כתב את הארכיטקטורה הזאת דרך אגב? איזו חברה יצרה את ג'אווה? סאן. סאן, נכון מאוד. אורקל קנו את ג'אווה. קנו את סאן, לפני כמה שנים. סאן, כשהם יצרו את זה, בתחילת שנות ה-90, לא היה לי מושג עדיין למה זה ישמש אותם. הם פשוט עשו משהו מגניב כזה, שכותבים קוד פעם אחת, והוא ירוץ אותו דבר על פלטפורמות שונות. בהתחלה, המטרה שלהם הייתה הוובי. אוקיי? היו כל מיני בראוזרים, כמו נטסקייט, אוקיי? שיכולו להריץ ג'אווה אפלטס, אוקיי? ואז אותו קוד ג'אווהי יכול לרוץ אותו דבר גם כשבבראוזר יש מאחוריו מערכת הפעלה שהיא שונה פעם. Windows, פעם Linux, זה באמת לא היה משנה. אוקיי? אבל אחרי זה, פתאום הכוח האמיתי של ג'אווה והמולטיפלטפורם שלה, אוקיי? אנחנו רואים אותו בשנים שבאו אחר כך. אז מה הרעיון? יש לי פה כל מיני שפות תכנות, ג'אווה, פייתון, סקאלה, וכל מה שאני צריך זה איזשהו קומפיילר, כמו ג'אווה C או סקאלה C, שבא והופך עכשיו את הג'אווה קוד שלי, כן? למה? לבייט קוד. וכאמור, מה זה בייט קוד? שפת הביניים שלנו, נכון? שפת המכונה של? זה לא הסמבלר? שפת המכונה של? של ה-JVM, של המכונה הווירטואלית, בדיוק. עכשיו, מה זה ה-JVM? JVM זה תוכנה לכל דבר. תוכנה שנכתבה ב-C, C++. אוקיי? את התוכנה הזו, קיפלו אותה. עבור מערכות הפעלה שונות. הם עשו את העבודה הקשה כדי שזה ירוץ על מערכות הפעלה שונות, נכון? קימפלו את זה לווינדוס, למק וללינוקס וכו'. זה אומר שאם אני רוצה להריץ את ה-JVM, אוקיי? אז אני מריץ תוכנה, אני מריץ איזשהו פרוסס שרץ על מערכת הפעלה כזו או אחרת. והפרוסס הזה הוא זה שיקבל כקלט את מה? את הבייט קוד, כן? את אותו ביטוי של הקוד שאנחנו כתבנו. מה שאתם באמת מריצים זו סביבת ריצה. ולסביבת הריצה הזו קוראים JRE, ראשי תיבות של Java Runtime Environment. ולמה זה סביבת ריצה? כי זה לא רק אינטרפרטר. זה לא רק תוכנה שקוראת עכשיו איזשהו טקסט ואומרת למערכת הפעלה מה לעשות. זו סביבת ריצה שלמה. אם אני עדיין הייתי תלוי בספריות קוד של נייטיב למערכת ההפעלה, אוקיי? Win32 API או POSIX, אז לא הייתי עושה בזה כלום, לא הייתי מרוויח מולטיפלטפורם. המטרה שלי זה לא להשתמש בספריות קוד שהן ספציפיות למערכת הפעלה כזו או אחרת, אלא להשתמש בספריות קוד ג'וואיות. למה? כי זה עבוד על כל מערכת הפעלה, בדיוק. אז ה-JRE שלנו רץ מעל מערכת הפעלה כזו או אחרת, זה כבר לנו באמת לא משנה, והבייט קוד הוא קלט ל-JRE, הוא קלט ל-Java Runtime Environment, והוא תמיד מצפה לאותו הקלט, הוא תמיד מצפה לאותו הפורמט, לאותו הדקדוק. אוקיי? אז הקוד שלנו, או רוב הקוד שלנו, עובר פירוש, ויש גם את האלמנט הזה שהתחלתי להזכיר אותו, שזה ה-G, ה-Just-In-Time, או בשמו המלא, Just-In-Time Compiler. אוקיי? אבל מה שחשוב פה לגבי ה-JRE, זה שהיא מחליפה לי את כל הצרכים שלי, אוקיי? שבעבר הייתי תלוי במערכת הפעלה. יש לי פה ניהול של זיכרון, וניהול של IO. מה זה IO? input output, כל הקלטים והפלטים. אוקיי? יש לי פה ניהול של פרדים, תהליכונים שרצים במקביל, אני כבר לא צריך את מערכת ההפעלה. יש לי גורם אחד שאני תמיד מדבר מולו. אוקיי? וזה אותו הגורם, והוא יעבוד אותו דבר, והוא יצפה לאותו סוג של שיח, לא משנה אם מתחת יש Windows, Linux או Mac. אוקיי? ועכשיו, בעצם, דיברנו על כך שעדיין, האינטרפרטר שלנו גורם לקוד שלנו לרוץ, מר או לאט? לאט. אז מה זה הג'יט הזה? בעוד שיש לנו חלוקה בין זמן קומפילציה לבין איזה זמן יש פה? זמן ריצה, נכון? מי רץ? JVM. ה-JVM. הקוד שאנחנו כתבנו, הקוד ה-JVM שלנו רץ כפרוסס במערכת ההפעלה? לא. מי רץ כפרוסס? JVM. ו-JVM, מה עשה? מריץ את הבייטקוד. נכון, הוא קיבל כקלט את הבייטקוד שאנחנו כתבנו. כל פעם שאתם מריצים תוכנית ב-Java, אוקיי? אתם מריצים אינסטנס של ה-JVM. אוקיי? שיהיה ברור. אז עכשיו, יש לנו זמן קומפילציה וזמן ריצה. מה זה JIT? מה זה JIT Compiler? מה זה Just-In-Time Compiler? זו קומפילציה, בלי מרכאות, אוקיי? קומפילציה אמיתית של קטעי קוד שהופכים לנייטיב קוד, שהופכים ממש עכשיו לקוד שהמעבד יכול להריץ, ובאיזה זמן זה קורה? זמן ריצה. זה דבר שלא היה קודם.
היה זמן קומפילציה, זמן ריצה. כדי להריץ משהו, אני צריך לקמפל אותו. ופתאום הם הכניסו משהו מאוד מאוד מעניין. קומפילציה באיזה זמן? ריצה. חלקים מסוימים מתוך הקוד שכתבתם, אשכרה עוברים קימפול, אמיתי, בלי מרכאות, הם הופכים להיות נייטיב קוד. כלומר, במקום שהמפרש יריץ את הקוד שכתבתם, מי מריץ עכשיו את הקוד שכתבתם? ג'ו. לא. המעבד. באופן ישיר, בלי מתווך באמצע. אתה יכול לחזור? כן. מה זה אומר שהפכתי קוד מסוים לנייטיב קוד? לשפת מכונה. לשפת איזו מכונה? המכונה שעליה אני רץ. נכון? המעבד יכול להריץ עכשיו באופן ישיר את הפקודות שאתם כתבתם. זה ירוץ יותר לאט או יותר מהר? הרבה יותר מהר. אוקיי? שפות תכנות שמפורשות, אבל הוסיפו להם ג'יט. אין מה להשוות בכלל לפני ג'יט ואחרי ג'יט. אוקיי? מי שכתב ג'יט קומפיילר טוב, אז הוא משפר משמעותית את הביצועים של אותה תוכנית, של אותה שפה. זה אומר שאני אחכה יותר זמן בין כל פעולה קטנה. או, אז עכשיו בואו נרחיב את הסיפור הזה. באיזה זמן זה קורה? באיזה זמן קורה את הקומפילציה הזו? זמן ריצה. זמן ריצה. כלומר, אני מקריב חלק מהזמן ש... באותו זמן הייתי יכול להמשיך לפרש את התוכנית של המשתמש, הייתי יכול להמשיך להריץ את התוכנית שלו. אז אני אומר, רגע, פוס משחק, אני יוצר עכשיו את הריצה שלך, ומחליט להקריב חלק מהזמן הזה כדי לקמפל חלקים מתוך הקוד שלך, למה? אבל אני עושה את זה מתי? רק שזה... שזה משתלם לי, נכון? כלומר, ההקרבה הקטנה הזו של לקמפל חלקים מתוך הקוד, ואחרי זה להריץ אותם בצורתם המקומפלת, באוברול, התוכנית שלי תרוץ, מה? הרבה יותר מהר. הקרבה הזו הייתה שווה לי. אוקיי? ועכשיו, אני רוצה לשאול אתכם כמה שאלות נורא נורא חשובות לגבי זה. אוקיי? האחת, אם כבר אנחנו יודעים לעשות את זה, למה לא לקמפל מראש את כל הקוד? השאלה שנייה, אוקיי? זה, למה אני עושה את זה רק לחלקים מסוימים מתוך הקוד? אוקיי? אילו חלקים, לאילו חלקים, אני מחליט שאני בא ומקמפל אותם. שפחות קוראים להם? חלקים שלא צריכים... שהרבה יותר קוראים להם. כן, חלקים שהם חוזרים על עצמם. המון. אוקיי? תחשבו שיש לי לולאה, ובלולאה יש לי שלוש פקודות. אוקיי? פורין תאי שווה לאפס, כל עוד הוא קטן מאיזשהו N, ה-N מגיע בזמן ריצה, קלט של המשתמש, תעשה את אקשן 1, אקשן 2, אקשן 3. אחרי שפירשתי עכשיו את הפונקציות הללו, אוקיי? יש לי טעם לפרש אותם שוב ושוב ושוב כל איטרציה של לולאה? לא. הרי הטקסט של הקוד נשאר אותו הדבר. יש טעם לפרש אותו פעם נוספת? הריצה שלו אולי תהיה שונה, אבל הפקודות עצמן אין אותן פקודות. אז ברגע שפירשתי את זה פעם אחת, יש לי מה לפרש את זה פעם נוספת? לא. אני יכול להשקיע עוד קצת זמן, לקמפל על האמת עכשיו את הפקודה הזו שרצה בתוך הלולאה, ולהריץ את זה כבר בצורה הקוד המקומפל, כדי שזה ירוץ הרבה יותר מהר. אבל עכשיו רגע, תענו לי על השאלה הזו. אמרתי שהלולאה הזו רצה מ-I ועד N. ובאיזה שלב יש לי את הנתון הזה של N? בזמן ריצה. אוקיי? אז עכשיו ה-JVM צריכה לקחת איזושהי החלטה מסוימת. נניח במשתמש קלה, 1, N שווה 1. האם שווה לי להקריב את הזמן הזה ולקמפל את הכל? לא. ואם N שווה 2? סביר להניח שגם לא. ואם N שווה 1,000? סביר להניח שכן. אוקיי? כלומר, קיים איזשהו N. שזה שווה לי עכשיו להקריב את הקצת זמן הזה, לקמפל את הקוד שחוזר על עצמו ולהריץ אותו כבר בצורתו המקומפלת. אז מי עושה את הבוק-קיפינג הזה? מי עכשיו בא וכל הזמן בודק האם זה שווה לי או לא שווה לי ומפעיל עכשיו כל מיני כללי אצבע, כל מיני יוריסטיקות, אוקיי? מתי שווה לי לקמפל ומתי לא? מי עושה את זה? ה-JVM? לחלק מהקסמים שהיא עושה? מי שיכול לתת לי עוד דוגמאות לקטעי קוד שהם חוזרים על עצמם? אוקיי? שה-JVM החליט שכדאי לו לבוא ולקמפל את זה? רקורסיה, מצוין. פונקציה רקורסיבית זה פונקציה ששוב ושוב מריצה מה? את עצמה, את אותו הקוד. אז אם זה שוב ושוב להריץ את אותו הקוד, אז מה כדאי לי לעשות? לקמפל אותו, אוקיי? כל קטע קוד שהוא ממש ממש תדיר, שווה לי לקמפל אותו, אוקיי? יש לנו איזשהו אובייקט מסוים, אוקיי? או אפילו לא קשור לאותו אובייקט. יש לנו מחלקה מסוימת וכל הזמן מפעילים את המתודה set, אוקיי? שיש בתוך המחלקה הזאת. מכל מיני מקומות בפרויקט, שוב ושוב ושוב ושוב, ניגשים לאובייקטים מהסוג של אותה מחלקה ומפעילים שוב ושוב את אותה מתודה סט. אז אם זו מתודה שההפעלה שלה היא כל כך תדירה, במקום לפרש אותה כל פעם שוב ושוב, מה כדאי לי לעשות? כדאי לקמפל אותה. אז יש לנו איזשהו מושג, אילו קטעי קוד
עכשיו באים ומקמפלים אותם על אמת. ה-JVM מחליט עכשיו להפעיל את ג'יט עבור הקטעי קוד האלה ולקמפל אותם. אבל עדיין לא ענינו לשאלה החשובה יותר. למה? למה רק לחלקים מסוימים בקוד? למה לא לקמפל את כל הקוד? אם קוד מקומפל רץ הרבה יותר מהר, ויש לך ג'יט, אתה יודע לקמפל את זה לנייטיב קוד, קח את כל הבייט קוד שיש לך ותהפוך אותו לנייטיב קוד. למה רק חלקים מסוימים יעברו קומפילציה בזמן ריצה? למה לא לעשות את זה לפני זמן ריצה? זמן קימפול מחתק לי, זה אופלי. אם אתה עושה את זה על כל הקוד, אז אתה מסתכל שיש חלקים שהם לא מתאים לכל מערכת התפלה או לכל... לא, זה לא משנה, כי אם אתה כתב את הקוד ג'וואי, יש לו תמיכה, נכון? ה-JVM יודע להריץ במערכות הפעלה שלו את הפקודות המתאימות כדי שהקוד שלך ירוץ. זה לא שיש משהו שירוץ על מינדוס ולא ירוץ על מק. כי מה? זה לא תמיד שווה, כמו שאמרת, עם ה-N נגיד, שאנחנו יודעים על זה. אוקיי, זה קשור למידע שיש לי בזמן ריצה. מישהו יכול לחשוב על תשובה? לא לכינה לתת לך את הדוגמה הזו עם ה-N. למי שראה? למה לא לקחת עכשיו את כל הקוד ולקמפל אותו מראש? למה לעשות רק על חלקים? חלק מסוים יתפרש, חלק אחר יתקמפל. כי יש לבין תאים שאנחנו בכלל קוראים אותם בזמן ריצה. אוקיי. בוא נזרום עם הטענה הזו, זו טענה מאוד מאוד נכונה. יש לי משפט if, אוקיי? אם התנאי שלו אמת, יש לי פה 1,000 שורות קוד, אם התנאי שלו false, יש לי פה 1,000 שורות קוד, בזמן ריצה אני יודע שמה? יש רק אחת מהאופציות קיימות, אז אני אקמפל רק את האופציה הרלוונטית. אבל שוב, אני יכול לומר שלא אכפת לי, כי לפני זמן ריצה, לפני שהמשתמש בכלל לריץ את התוכנית שלו, אני אקמפל את כל הקוד, ואני אקמפל את שני התנאים. מה אכפת לי בזמן ריצה, הוא החליט אם להריץ את זה או להריץ את זה. יקירה, איזו שאלה שישאלו אתכם כדי לראות עד כמה עמוק אתם מבינים את התשתיות שבהם אתם משתמשים. חייבים לדעת לענות על דברים כאלה. תפעילו את הראש, למי יש רעיון? למה הם אמרו, למרות שאנחנו יכולים לקמפל את הכל מראש, אנחנו נבחר לפרש את הקוד, ובזמן ריצה לקמפל חלקים, אך ורק חלקים מתוך הקוד. כן. לא, לא יודעת, אולי כי אנחנו צריכים איזשהו גלת ממש. זה תלוי לקלט שמגיע מהמשתמש. איך זה קשור לקלט שמגיע מהמשתמש? יכול להצר בעצם? לא, כן. האם ה-N יהיה גדול והוא יהיה קטן? אם ה-N יהיה גדול וקטן? ה-N. אוקיי, אז ראינו בדוגמה שלנו שלפי זה החליטה אם לקמפל או לא לקמפל, אבל... לפי הצעת, יכול לשאול לעמוד, אני יכול לשאול קצת על... בסדר, אז תקמפל את זה מראש, ואז אין לך את הדילמה הזו בכלל. אולי הוא יקמפל אחרת לפי מידע שמקבל הזמן. מה זאת אומרת לקמפל אחרת, אתה מתקרב? מה זאת אומרת לקמפל אחרת בתלות במידע שמגיע בזמן ריצה? אולי לקמפל אחרת למערכות הפעלה שלנו? לא, זה לא קשור למערכות הפעלה שלנו. לחומרה שלנו? לא, זה גם לא קשור לחומרה שלנו. אם הקוד נורא ארוך? מה זה? אם הקוד נורא ארוך. אוקיי, אז? אז ייקח מלא זמן, זאת אומרת, אוקיי, יש לך את הזמן אופליין שהוא מקמפל, אבל זה יכול לקחת מלא זמן, כל הסיפור הזה, ואז זמן ריצה זמן תהיה מהירה. כן, אבל אם אני מקמפל מראש, לפני שבכלל התוכנית רצה, אז זה כבר לא בעיה, כבר לא אישי. אבל אם הזמן הזה ייקח מלא זמן... בסדר, אז הזמן הזה ייקח את הזמן שלו, בסוף המשתמש מקבל אקסקיוטבל מוכן. כן. לפעמים לפי הקלט יכול להיות שלא מגיע לשער הקוד בכלל? אז אמרו את זה. אז בסדר, אז אני יכול לקמפל את הכל מראש, ואני אריץ בזמן ריצה את מה שצריך, אוקיי? דף שמחזיק חלק מההוראות שאני לא מגיע אליהם, הוא יישאר על הדיסק, הוא לא יעבור לרם. נכון? בשביל דיבאגינג. אוקיי, זו כבר שאלה מעניינת, זו כבר תשובה מעניינת יותר. איך זה קשור לדיבאגינג? שאני מוריף רק חלק, אתה יודע איזה חלק בעייתי, איזה חלק יותר... אבל אם קיפלתי את הכל מראש, זה מפריע לי במודי בנק? כן, כי אתה לא יודע מה היה הנקודה שהוא נתקע בה. הרי זה שאני מריץ במודי בנק או במוד רגיל, אנחנו נעמוד על ההבדלים האלה בהמשך, אז אני עדיין מריץ עכשיו איזשהו קוד, עדיף לי להריץ את הקוד המקומפל שרץ יותר מהר, ולא קוד שצריך להתפרש. אבל אם זה נופל באיזושהי שורה מסוימת, אתה יודע בדיוק איפה זה נופל. גם בקוד שמקומפל וגם בקוד שהוא מקומפל. זה הרבה קומפילציה. יכול לרוץ לך עם בעיית קומפילציה, יכול לרוץ לך בלי בעיית קומפילציה. בסדר, אז גם בג'אבה יש לך קומפיילר, את אותו ג'אבה סין, נכון? אז גם אם יש לך שגיאות קומפילציה, תעלה על זה לפני זמן ריצה. יש מילה אחת, אתם יכולים לענות לי על השאלה הזו במילה אחת, מילה אחת של דברים שקומפיילרים ומפרשים עושים וזה יהיה התשובה עליה, למה בחרו בארכיטקטורה הזו. מה זה? הם משנים את הקוד לפי היעילות שלכם. מה זה משנים את הקוד? קחו את מה ששניכם אמרתם, מה זה משנים את הקוד? מי משנה את הקוד ולמה הוא משנה אותו? הקומפיילר מוריד לפעמים חלקים שלא צריכים אותם. כל מה? אופטימיזציה? כן. יש פה יתושים, בסדר? אה, חירון.
זה כיתה נוראית, גם הכיסאות מרדימים אתכם, גם האקוסטיקה פה לא משהו, בסדר, אתם צריכים להתמודד. לעבור. אופטימיזציות. אוקיי? קומפיילרים, אפילו הקומפיילרים הקלאסיים שאנחנו מכירים אותם, הם לוקחים את הקוד שכתבתם, וברמת האסמבלי קוד הם עושים שינויים. הסדר של ההוראות שבו אתם כתבתם יכול להשתנות לאחר קומפילציה. אתם יכולים אפילו לשחק עם זה. כשאתם מקמפלים יש כל מיני דגלים ואתם יכולים לומר לו מה אתם רוצים למקסם. אוקיי? האם אתם רוצים לצמצם למשל את מספר השורות קוד שיש לי באסמבלי? האם אתם רוצים לייעל את הזיכרון? האם אתם רוצים לייעל את הזמן? אוקיי? הוא יכול לעשות עכשיו כל מיני משחקים. עכשיו, נניח והייתי אומר לכם, תכתבו לי קטע קוד שעושה אופטימיזציה לקטע קוד שקיבלתם ככלב. איפה יש לכם יותר אינפורמציה? בזמן קומפילציה או בזמן ריצה? איפה אני יכול לעשות יותר אופטימיזציות? בזמן ריצה. הסיבה שבסן בחרות בארכיטקטורה הזו, פירוש פלוס ג'יק, זה מכיוון שבזמן ריצה יש לי הרבה יותר אינפורמציה ואני יכול לעשות הרבה יותר אופטימיזציות. תיאורטית, בזכות אותן אופטימיזציות שיכלתי לעשות בזמן ריצה ולא הייתי יכול לעשות אותן בזמן קומפילציה, אז המהירות, אוקיי, של אותה תוכנית ג'וויית, היא תדביק עכשיו מהירות של תוכנית שרצה והתקמפלה ורצה עכשיו על המעבד. ולמה אני משתמש במילה תיאורטי? כי מה? בואו נפתח את זה. שואלים אתכם ברעיון עבודה את השאלה הבאה. זו שאלה שחוזרת על עצמם. יש לכם שתי תוכניות שנכתבו בדיוק אותו הדבר. אותן מחלקות, אותן אובייקטים, האחת נכתבה ב-C++ והתקמפלה ורצה עכשיו על המעבד, השנייה כתובה בג'אווה. איזו תוכנית תרוץ יותר מהר? C++. אם שאלו אתכם את השאלה הזו, אז ברור לכם שאין תשובה שהיא חד משמעית ברמה הזו של C++ או ג'אווה, נכון? שתי התשובות האלה לא נכונות. תנו לי תשובה שהיא מלאה. תלוי במה. במאבנים. לא במאבנים. מה זאת אומרת תלוי בכלב? כי ג'אווה בבתי הזמן ריצה יכולה להיות יותר יעילה מ-C++. אז תנסחו לי עכשיו משפט שלם. אם יש אופציה לעשות אופטימיזציה טובה תוך כדי הזמן ריצה, אז כנראה שג'אווה תרוץ יותר. בואי ניתן לכם טיפ. כל פעם שאתם צריכים לתאר מנגנונים או מערכות, תנסו להשתמש במשפטים של ככל שכך ש. אוקיי? אז תשלימו לי את המשפט. ככל שהתוכנית שלי תלויה יותר בקלט שמגיע בזמן ריצה, כך. יהיה יותר מקום לאופטימיזציות שקורות בזמן ריצה, נכון? ולכן התוכנית שלי יותר תתייעל. אוקיי? ובמקרים כאלה, אז יש עדיפות לג'אווה. אם התוכנית שלי לא תלויה בקלט שמגיע בזמן ריצה, אני סתם מחשבת פאי עד 200 ספורות אחרי הנקודה. אוקיי? במקרים כאלה, מה יעשה את זה יותר מהר? יעשה את זה C++. וניתן לטעון שהג'יק יכול לזהות קטעים כאלה וגם הוא יקמפל אותם. אוקיי? גבירותיי ורבותיי, יש על הסוגיה הזו מלחמות דת. ומלחמות הדת האלה גם בסופו של דבר מתורגמות לכסף. אוקיי? קחו למשל את אנדרואיד. אנחנו נלמד אנדרואיד בסמסטר ב'. באנדרואיד, במשך הרבה מאוד זמן, עד גרסה 5, אוקיי? הייתה את הארכיטקטורה הזו, אינטרפרטר פלוס ג'י. אחרי גרסה 6, מגרסה 6 ואילך, אוקיי, הם אמרו, לא, עשינו מספיק ניסויים, והתוצאות שלנו מוכיחות אחרת. שווה לנו לקמפל על אמת את האפליקציה. באנדרואיד, מעל גרסה 6, אם אתם מורידים אפליקציה, היא עוברת אינסטול? האינסטול לוקח טיפה ליותר זמן, אתם יודעים למה? הוא מוריד את הבייטקוד ומקמפל אותו על המכשיר שלכם. ואז אתם מריצים את האפליקציה, לא אינסטול של JVM שמריץ את האפליקציה שלכם, אתם מריצים ממש את האפליקציה, מקומפלת על מערכת ההפעלה שלכם. הם הגיעו למסקנה שזה יותר מהר. וזה גם מה שאנחנו רואים ברוב המקרים. מה זה? לא, אתה עדיין מתכנת בג'אווה, אבל הם לקחו את הבייט קוד הג'אווהי שלך, אוקיי? ואחרי זה גם קימפלו אותו על אמת, מראש. אז מה שאני רוצה שתבין, אוקיי? זה שיש מחיר לדברים האלה, והתשובה המלאה זה באמת, ככל שהתוכנית שלי יותר תלויה בקלט שמגיע בזמן ריצה, אז יש יותר מקום לאופטימיזציות ג'אווהיות, אבל ברוב המקרים מה שאנחנו רואים, זה עדיין שתוכנית שרצה באופן ישיר על המעבד, רצה יותר מהר. אוקיי? או במילים אחרות, אם הייתי רוצה עכשיו לכתוב מערכת שהיא embedded system, אוקיי? אני רוצה להריץ קוד שפועל בתוך איזושהי מכונה מסוימת, בתוך חומרה כלשהי. אני אשתמש בג'אווה או שאשתמש ב-C? ב-C, אפילו לא C++. לפעמים גם אני אפילו צריך להשתמש באסמבלר. אוקיי? אם אני כותב עכשיו, לא יודע מה, מערכת שצריכה לפעול בתוך תא טייס או בתוך טיל מונחה, אתם תשתמשו בג'אווה? לא. אתם רוצים שבאמצע התוכנית שלכם פתאום הוא יחליט, הנה הגיע הזמן לעשות garbage collection?
לא. והביצועים שלכם ירדו? לא. לעומת זאת, אם אתם ארגון גדול, שיש לו המון המון מתכנתים, כולם עובדים על אותו פרויקט, ומן הסתם יש איזושהי עקומה, אוקיי? לא כולם מתכנתים טובים. למה תשתמשו? תשתמשו באיזושהי שפת תכנות שיש לה סביבת ריצה. עכשיו, אני באופן אישי מאוד אוהב את ג'אווה. אני יודע, אני מכיר המון שפות, אני מומחה בהמון שפות, אני יודע להתאים חימוש למטרה, כל פעם להתאים את ספרי הקוד למה שאני צריך. אבל אם סתם ככה הייתי, לא הייתה לי איזושהי דרישה מיוחדת, ג'אווה הייתה שפה שאני הייתי בוחר. ועדיין אני אומר לכם את המשפט הבא. ג'אווה היא שפה מעולה למתכנתים בינוניים. למה? כי מפצה על הרבה דברים. כי מפצה על הרבה מאוד טעויות. טעויות שאתם אפילו לא מרגישים שאתם עושים. אוקיי? ואיפה הדבר הזה פועל לרעתנו? מי שלא מכיר את המנגנון, אוקיי? של אותה סיבת ריצה שבה הוא משתמש. יהיה זה ה.NET framework, יהיה זה ה.JVM, זה לא משנה. אינטרפרטר של פייתון. מי שלא מכיר את ה-inner workings של המנגנון הזה, אז הוא נדון לעשות טעויות. כי המנגנונים האלה, זה יוריסטיקות, זה כללי אצבע, זה לא דבר שהוא תמיד נכון. ולפעמים זה יכול לפגוע בכם. אנחנו נראה למשל בשיעור הבא דוגמה, שאפילו בג'אווה שיש לי garbage collection, אתם יכולים לעשות memory leaks. כי יש מנגנונים שפועלים ברקע ורוב האנשים לא מודעים אליהם. והדברים האלה יוצרים כמובן בעיות. שאלות על הארכיטקטורה של ג'אווה. איזה עוד יתרון אני מקבל מהארכיטקטורה הזאת? דבר שלא יכולתי לעשות אותו קודם. חוץ מקרוס פלטפורם, שזה לבדו כבר דבר נפלא. לדעי קרוס פלטפורם. קרוס פלטפורם, אני יכול לכתוב את הקוד פעם אחת והוא ירוץ על מערכות הפעלה שונות. זה באמת לא משנה לי, אוקיי? כל עוד יש לי JVM מותקן, זה משנה לי איזה מערכת הפעלה הוא מריץ. לא. איזה יתרון יש לי עכשיו? שאלה אחת. כן. ה-JVM מתקשר עם המעבד או שהוא... זו תוכנה שכתבת ב-C. אוקיי? ב-C וב-C++. היא אומרת עכשיו במערכת ההפעלה מה לעשות, בהתאמה לקוד שהיא פרשה מהבינקוד שלך. אם היא ראתה System Out Printlen, אז הוא עושה Printf. מבין? כן. אוקיי? כן. אבל איזה יתרון נוסף יש לי עכשיו? תסתכלו רגע. מה אני רואה פה? אתה יכול קשר בין השפות. יפה, יש לי פה כמה שפות שונות. לכולן יש קומפיילר לבייט קוד. ל-JVM זה משנה מאיפה הגיע הבייט קוד הזה, אם הוא הגיע מפייטון, אם הוא הגיע מג'אווה. זה ממש לא משנה לו. אז עכשיו אני יכול לכתוב פרויקט שהוא מורכב ממה? מכמה שפות שונות. ואני יכול לעשות את זה בקלות, וזה לתקשר אחד עם השני, וזה נפלא. ואני יכול להתאים חימוש למטרה. יש לי ספריית קוד מעולה בפייטון, ואין לה איזושהי מקבילה ג'אווהי. כי לבייט קוד זה באמת לא משנה. ל-JVM זה לא משנה מאיפה הגיע הבייט קוד. אוקיי? וזה משהו שהייתי יכול לעשות אותו קודם בגרסה של הקימפול? לא. לא. אז יש לנו את כל היתרונות האלה, ולכן הארכיטקטורה זו ארכיטקטורה שהיום היא מאוד מאוד נפוצה, והיתרונות שלה הם מאוד מאוד גדולים. בואו נסתכל על ה.NET framework. אוקיי? .NET framework עשו משהו שונה לחלוטין. יש לנו שפות תכנות שונות, C# VB.NET, יש להם קומפיילר, במרכאות, שלא מקמפל את זה עכשיו לנייטיב קוד, אלא מקפל את זה למשהו שהוא בכלל לא בייט קוד, כי קוראים לו סיל קוד, שזה common intermediate language, שפת צער, שפת ביניים. ונחשו מה? הסיל קוד, הוא יהיה מה? מה הוא יהיה? כלא, של מה? של ה.NET framework. אוקיי? אז בעצם מה שאני מריץ זה סביבת ריצה, אוקיי? שקוראים לה .NET, היא התקמפלה על מערכות הפעלה שונות. של מייקרוסופט. למה דווקא של מייקרוסופט? כי הם רוצים לשמור עליכם, שתמשיכו להשתמש במוצרים שלהם. הם מבינו שזה לא כל כך עובד להם, אוקיי? והיום הם עושים עבודה דווקא מאוד מאוד טובה, שזה גם .NET אפשר להריץ אותו על מערכות הפעלה אחרות, לא רק של מייקרוסופט. מה שאתם מריצים זה סביבת ריצה שלא קוראים ל-JRE, קוראים ל-CLR, Common Language Runtime. ה-Seal Code, אוקיי? הוא בעצם קלט של ה-CLR. יש אינטרפרטר, יש ג'יט קומפיילר, יש לנו ניהול זיכרון, ניהול של פרדים, ניהול של איו, כל דבר שמערכת ההפעלה צריכה להריץ. אז עכשיו כתבתי קוד ל.NET framework, זה לא משנה אם אני רץ מעל Windows NT, Windows 7, Windows 10. אוקיי? וכמובן, יש לנו את הג'יט קוד שנותן לנו נייטיב קוד. או במילים אחרות, למי שעדיין לא צריך לזהות את הציניות בעיניים שלי, מה הארכיטקטורה הזו? אותו הדבר. זו הארכיטקטורה שהיא מאוד מאוד טובה. מי בא עם בר קודם? ג'אווה, ג'אווה. .NET framework, אוקיי? היא נולדה כתוצאה מההצלחה של ה-JVM, וגם שם הם הפיקו כמה לקחים. זאת אומרת, יש דברים שאתה יכול לעשות ב-C# שאתה לא יכול לעשות אותם ב-Java. יפה. אוקיי, אז עכשיו ראינו את הסיפור הזה, מה זה אינטרפרטר, וראינו מה זה סביבת ריצה.
בוא נדבר קצת על פייתון. מי יכול לענות לי על השאלה הזו? האם פייתון זו שפה שמפורשת או שפה שמקומפלת? השאלה היא לא נכונה בכלל. פייתון זה ממשק, זה אינטרפייס, זה דקדוק של שפה. לפייתון יש המון אימפלמנטציות. כמה אנשים פה לא בכלל ידעו שלפייתון יש סוגים שונים של אימפלמנטציות? תראו, הרבה מכן. אם מישהו עכשיו היה בא למקום מלון עבודה, מקום עבודה שמשתמשים בו נניח בפייתון, אוקיי? ופתאום שואלים אתכם, איזה אימפלמנטציה של פייתון אתה הכי אוהב או הכי חושב שהיא תתאים לבעיה הזו? אתם עדיין לא יודעים שיש כמה סוגים שונים של אימפלמנטציות לפייתון, אז כאילו אתם לא שם. בסדר? חשוב להכיר את המנגנונים האלה. שימו לב, יש לנו פייתון, נגיד שזה הסורס קוד שלנו, ולפייתון יש כל מיני מפרשים, יש לו כל מיני אימפלמנטציות, כל מיני תוכנות שבאמצעותן כתבו מפרש לשפה פייתון. זה לא רק הבדל בין גרסה 2 נקודה משהו לגרסה 3 נקודה משהו, אוקיי? אם לא ידעתם שיש כמה סוגים, סביר להניח שהשתמשתם ב-C פייתון. אוקיי? אז מה זה C פייתון? זה בעצם תוכנה שנכתבה באיזו שפה? C. C. ומה יודעת לעשות? לפרש קוד? פייתון. עכשיו אתם פרינט, היא עושה פרינטף. אוקיי? עכשיו, את האינטרפרטר הזה שנכתב ב-C, מן הסתם אתם יכולים לקמפל אותו על מערכות הפעלה שונות, והנה קיבלתם קרוס פלטפורם. פייתון במובן הזה היא קרוס פלטפורם. אבל יותר מזה, שני דברים שאתם יכולים להבין אם אתם קצת יותר מתקדמים. האחד, הרי קוד שנכתב פה, ב-C, הוא קוד שרץ מהר או לאט? מהר, נכון? כי זה קוד שכבר עבר קומפילציה, זה קוד שהתקמפל. ונניח שיש לנו קטעי קוד שהם נפוצים. למשל, העתקה של מערכים. זה דבר שהוא נפוץ? אני כל הזמן מעביר באפרים ומידע ממקום למקום? אז אני יכול לכתוב את הקוד שמעתיק מערך, נגיד איזושהי לולת פור שמעתיקה מערך, ואז היא תצטרך לעבור פירוש, והתוצאה של הפירוש הזה זה יהיה בעצם העתקה של איזשהו באפר ממקום למקום. או לחילופין, אם כאן קיימת לי פונקציה שמעתיקה מערכים, ופה, במקום לכתוב לולת פור שמעתיקה מערך, אני אזום, אני אקרא לפונקציה שנמצאת ברמה הזו, אז הקוד שלי רץ יותר מהר או יותר לאט? מהר. הרבה יותר מהר. איך משם אני יכול לקרוא למשהו? הנה, בוא נתן לך דוגמה מג'אבה. ג'אבה למדת, נכון? כשהעתקת מערכים, במה השתמשת? בלולות פור? הייתם צריכים להשתמש בסיסטם נקודה ריקופי. מכיר את המחלקה סיסטם? כן. יפה, כמו שעשיתם סיסטם אאוט פרינטר? אז לסיסטם יש הרבה מאוד דברים. אחת המתודות, יש לה מתודה סטטית שנקראת array copy. וarray copy זה לא עכשיו קוד ג'וואי שרץ, אלא הוא מריץ קוד שכבר התקמפל ב-JVM שתפקיד שלו זה להעתיק מערכים. אז סיסטם array copy פועלת הרבה יותר מהר מלולת for ג'וואי שמעתיקה מערכים. אוקיי? אז זה מסוג הדברים שצריך לדעת. שזה בעצם קוד של פור שקומפל כבר, ואז אתה פשוט יכול להשתמש בו? קומפל ברמה שנכתבה ב-C, אוקיי? בקוד של ה-JVM. כן. זה לא קורה אוטומטית בפייתון? זה לא עניין שקורה אוטומטית בפייתון, ממש לא. אני אגיד לכם גם יותר מזה. זאת אומרת, הדבר הנוסף שאתם יכולים לעשות, זה נניח שיש משהו שפייתון לא תומך בו. מקום העבודה שלכם צריך משהו מאוד מאוד ספציפי, לא יודע מה, לדבר עם מכונת קפה. אין קוד בפייתון שמדבר עם מכונת הקפה הספציפית שאתם רוצים להפעיל. אז מה אתם כן יכולים לעשות? אתם יכולים להיכנס לאופן סורס של C פייתון ולהוסיף לו את היכולת הזאת. ב-C אתם תדברו עם הדרייבר שמדבר עכשיו עם המכונת קפה, אוקיי? ואתם תתמכו עכשיו ברמה של השפה, אוקיי? אתם מאפשרים עכשיו לתת פקודה פייתונית שתפעיל את אותה מכונת קפה. אתם יכולים להרחיב את השפה פייתון. ויש עוד המון המון אימפלמנטציות, אחת מהן כבר ראינו, אוקיי? למשל, JFium, קומפיילר, אוקיי? שזה בעצם קומפיילר שלוקח קוד בפייתון והופך אותו למה? לא לג'אווה? לבייט קוד של ג'אווה, בדיוק, אוקיי? ואז אותו אני יכול להריץ איפה? ה-JVM, עם הג'יט, עם ניהול הזיכרון, עם הניהול של הפרדים, עם הקוד. יותר מזה, אם אני רוצה להרחיב את הקוד של פייתון, אני יכול לעשות את זה באמצעות השפה ג'אווה. אבל אפילו עוד יותר מגניב, אני יכול עכשיו הרי להשתמש בספריות קוד ג'וואיות. הנה קוד בפייתון. והנה אני טוען עכשיו ספרייה ג'וואית. From java.lang import math. קראתם את math, נכון? אוקיי? יש שם כל מיני max, min, cosinus, sinus. אז הנה, ופתאום עכשיו אני משתמש ב-math.max, וזה עכשיו ספריית קוד ג'וואית, ונעשה את זה באמצע קוד פייתון. וג'אווה היא שפה כבר מאוד ותיקה, עם הרבה מאוד ספריות קוד, יש שם כל מה שאתם צריכים.
אוקיי? אז אם יש משהו שלא קיים בפייתון, הנה, אתם יכולים להשתמש בגרסה הזו. ועכשיו העיקום שלכם יקרוס לתוך עצמו. כי יש עוד גרסה של פייתון, שקוראים לה פאי-פאי, ולפי השם שלה, כתבו מפרש לפייתון, באיזו שפה? פייתון. פייפאי אינטרפרטר, הוא בעצם מפרש לפייתון, שנכתב בפייתון. כלומר, אתם יכולים לעשות את זה בכל אחת מהאפלמנטציות של פייתון. יהיה זה ה-JVM, או יהיה זה עכשיו C-Python, או כל אחת מהפצות האחרות. אבל מה שיפה ומיוחד בפייפאי, זה שאתם מגדירים דקדוק של שפה, והוא אוטומטית יכניס לכם JIT Compiler. איך הוא עושה את הקסם הזה? זה דבר מאוד מאוד מעניין, אולי שווה אפילו שיעור בפני עצמו. אוקיי? אבל הוא בא ומייצר לכם אוטומטי JIT. לכן כולם אומרים שזה בעצם העתיד של פייתון. עכשיו, וברור לכם שאין סוף לסיפור הזה, כי יש פייפאי-פאי. אוקיי? ופאי בחמישית, ועוד כל מיני אינטרפרציות כאלה. ורמות האבסטרקציה שאתם יכולים להגיע אליהן הן מטורפות. זה לא אמור להיות יותר לאט, דווקא. אז זה שיש לך JIT זה משפר לך מאוד משמעותית את הביצועים, אבל זה עדיין שפה שוברת אינטרפרטציה, והיום יש אימפלמנטציות של פייתון שהן נורא נורא מהירות, זה לא פייתון של פעם. אני לא מבין למה אני צריך את ה-JIT בפייתון, אם יש JIT גם ב-JVM. בסדר, אולי אתה לא רוצה לרוץ מה-JVM, כי אתה צריך עכשיו להריץ את האינסטנס של ה-JVM בכל פעם שאתה רוצה להריץ סוכנית פייתון. אולי אתה משתמש בתותח כדי לעשות משהו קטן. כן, משתמש בתותח כדי להרוג זבוב או יתוש כמו שיש פה. לא תמיד אתה תרצה לעשות את זה, אתה צריך להתאים את החימוש למטרה. אבל עכשיו מגיע בעצם הטייקו מסאג' שאני רוצה להגיד לכם. יש כל כך הרבה ארכיטקטורות. אנחנו צריכים להכיר את הארכיטקטורות האלה לעומק במה שבחרנו להשתמש. כי היום אנחנו יכולים לכתוב כמה שורות קוד בודדות, נניח בפייתון, והם עשו לנו הרבה מאוד קסמים, ומתכנתים היום, הם פשוט באים ומרכיבים לגו, אז מצד אחד זה מצוין, כי הם לא צריכים לעבוד יותר מדי קשה, הכל כבר מוכן, אבל מצד שני, אם הם לא יודעים מה קורה מאחורי הקלעים, הם יעשו טעויות. והם יכתבו קוד שהוא לא יעיל. כי הם לא יודעים איך הוא עובד. אוקיי? וזה בסוף יהיה קוד שהוא לא טוב. וההבדל בין מתכנת טוב לבין מתכנת מצוין, זה בדיוק הנקודות הקטנות עליו. והתחרות שלכם היא קשה, אני מחזיר אתכם לתחילת ההרצאה. אתם מהיום צריכים להיות מצוינים, אם אתם רוצים לעבוד בעוד 3 חודשים. זה לא מספיק להיות טוב. המתחרים שלכם גם טובים. אוקיי? אתם צריכים ממש להיות מצוינים. אוקיי. אז עכשיו, אחרי שנתנו את השיחה שלנו על סביבות ריצה, בואו נדבר קצת על קומפיילרים, אוקיי? איך הם בעצם עובדים. בואו ניקח קומפיילר של C++. כשאתם כותבים פרויקט ב-C++, בדיוק כמו ב-C, יש לנו חלוקה לקבצים, נכון? קבצי H וקבצי A. C, או במקרה של C++, CPP. מה ההבדל בין הקבצים האלה? מה נמצא איפה? חתימות. החתימות נמצאות בקובץ ה-H, נכון? מה זה אומר? רק הצרות של הפונקציות. זה בעצם ה-API. אוקיי, API שאני יכול להשתמש בו. המימוש נמצא באותם קבצי CPP. מה זה API בפעם? מי זה מה ראשי תיבות של API? Education. Programming. Interface. נכון. הפרי-פרוססור של הקומפיילר רואה את כל המקומות שבהם רשמנו את ההשטג הזה, כן, את הסולמית, ומאבד אותם. ועכשיו, הקוד שלנו עובר לקומפיילר. לקומפיילר עצמו יש לו גם כמה חלקים, אוקיי? יש לו את הלקסר שלנו, אתם תראו שזה מאוד מאוד דומה לבלשנות, מי שמכיר קצת בלשנות. אוקיי? לקסיקל אנלייזר. הוא יבוא ויחלק עכשיו את הטקסט שלנו לחלקים קטנים, רשמנו int x, אז יש לנו את הטוקן הראשון שזה int, את הטוקן השני שזה x, אוקיי? הוא יוותר על רווחים, יוותר על נקודות פסיק, דברים מהסוג הזה. הוא יבוא עכשיו לסינטקס אנלייזר, פה זה השלב שבו אני יכול לזהות שגיאות סינטקס. אוקיי? רשמתי למשל אינט, ואז נקודה פסיק. אוקיי? זה לא דבר שמתקמפל, נכון? אם רשמת אינט משהו, אז צריך להגיד מה המשתנה שלך. אז סינטקס אנלייזר יגלה את זה. סמנטיקה, האם התוכנית שכתבנו בכלל הגיונית, האם אתה עושה אמרות שהן נכונות? אוקיי? אז כל הדברים האלה קורים כאן. ואחר כך יש לנו בעצם את מה שהופך את הקוד ב-C שלנו לקוד באסמבלי. אוקיי? וזה ה-intermediate code generator. ומה שהכי חשוב לגבי הנקודה הזאת, זה העובדה שנעשות כאן אופטימיזציות. הקוד או הסדר שבו בחרתם להשתמש, זה לא הקוד שאתם תקבלו אותו בפועל, הוא עושה לכם שינויים. אנחנו ניגע גם בסיפור הזה במבנה מחשב. ספציפית הסמסטר, אני מקליף את פרופסור קמינקה, אני אלמד אתכם גם מבנה מחשב. אנחנו ניגע בנקודה הזאת, אוקיי? נקודה מאוד חשובה לגבי הסיפור הזה של אופטימיזציות. מה שאני מקבל כתוצאה זה בעצם Object Files, בדרך כלל עם מסיימת אור, עם מסיימת אונג' ואלה בעצם קבצים בינאריים עם הוראות מקומפלות שהמעבד יכול להריץ. אבל זה עדיין בקובץ ריצה. למה? כי במה אני השתמשתי עוד בנוסף בתוכנית שלי? ספריות קוד. ומה מחבר בין הדברים הללו? הלינקר.
אז יש לנו הבדל בין הקומפיילר לבין הלינקר. כשאנחנו מריצים GCC או G++, כן? אז אנחנו מריצים בעצם את כל הסיפור הזה, גם את הפריפרוססור, גם את הקומפיילר, גם את הלינקר. אז אנחנו מסתכלים על זה בתור יחידה אחת, אבל זה כמה שלבים שונים. הקומפיילר, במובן הזה, אוקיי? לא אכפת לו מה המימוש של הפונקציה. הוא רק רוצה לראות שאם הפעלתם פונקציה מסוימת, אז זה תואם את החתימה שלה. בגלל זה כל מה שמעניין אותו זה רק קבצי ה-H, לא קבצי ה-CPP. אוקיי? שהכנסתם את הפרמטרים הנכונים, שקיבלתם את הערך הנכון. אוקיי? הלינקר עכשיו בא ומחבר את המימוש של אותה הפונקציה. אז עכשיו בואו נעבור על כל החלקים האלה, אוקיי? בזריזות. אז מה הפריפרוססור עושה? כל פעם שרשמתם סולמית משהו, זה מה שהוא עושה, אוקיי? אינקלוד. כן? לאיזה קבצים אתם רוצים לצרף? זה אשכרה לקחת את הסורס קוד שלהם ולהכניס אותם עכשיו לתוך הסורס קוד שלכם, אם אנחנו רוצים לדמיין את זה. דפיין. מה זה? find and replace. נכון? במקום שאתם תעשו find and replace, כל פעם שאתם רואים את המילה, מה היה פה, screen size, אז תחליפו אותה עם 80, אז הפריפרוססור עושה את זה בשבילכם. גם כל מיני מקרואים למיניהם, כמו העלה בריבוע, או if and def, שאני לא עושה include למשהו שכבר עשיתי לו include, כל זה הפריפרוססור עושה לפני שבכלל מתחיל לאבד את התוכנית שלנו. הלקסר שלנו, כן, או הפרסר, אם תרצו, הוא מקבל את הטקסט, והוא מתחיל לפרק אותו לחלקים. אוקיי? לדוגמה, רשמתי int, iCount שווה ל-init פלוס iRate כפול 60, אז הטוקן הראשון, הסמל הראשון הוא int, הסמל השני הוא iCount, אחרי זה אופרטור ההשמה, וכו' וכו' וכו'. אם הייתי מבקש מכם לכתוב לקסר בג'אבה, אתם יכולים לעשות את זה בשורה אחת. איך הייתם כותבים את זה? יש לכם סטרינג של כל התוכנית, נקודה split, לפי מה? לפי whitespace, כן? הביטוי הרגולרי של whitespace, כן? נגיד מה slash w. אז מה אנחנו מקבלים? בעצם מערך של מחוזות, זה מה שהלקסר עושה, אוקיי? הוא רק פשוט מפרק את הטקסט של הקוד שלנו בשפה הילית לטוקנים, לסמלים, לחלקים. ועכשיו מגיע הסינטקס אנלייזר, וסינטקס אנלייזר הוא עושה עבודה קצת יותר מגניבה. אוקיי? הסינטקס אנלייזר שלנו, הוא לוקח את החלקים, שזה בעצם היה הפלט של הלקסר, אוקיי? הוא מקבל איזשהו דקדוק חופשי הקשר. למדתם כבר אוטומטים או מודלים חישובים? כן. אוקיי? אז הוא מקבל איזושהי שפה חופשית הקשר. ומה שנותן לי, נותן לי את המבנה של עץ החישוב, של מה שאותו אני צריך בעצם להריץ. איך הוא עושה את זה? אני נותן לכם את כל האלגוריתם, כן? אבל לפחות סתם איזושהי אינדיקציה כדי שנקבל אותה. בואו נניח שיש לי תור ויש לי מחסנית, אוקיי? מה שמתאר לכם זה אלגוריתם שנקרא, אני לא מתאר לכם אותו באופן מלא, כן? מאוד מאוד אבסטרקטי. אלגוריתם של דייסטרה שנקרא שנטינג יאר. אז יש לנו Z שווה ל-X פלוס Y, אוקיי? אז אם מתחיל, הרי זה כבר מפורק לטוקנים, נכון? יש לי Z, יש לי שווה, יש לי X, יש לי פלוס, יש לי Y. כי זה מה שהלקסר נתן לי. אני לוקח את Z, זה לא איזשהו אופרטור, אז אני שם אותו בתור. שווה, איפה אני אשים אותו? במחסנית. אחרי זה x, לאן יעבור? לתור, אחרי זה הפלוס יעבור לפה, ואחרי זה ה-y יעבור לך. מסכימים? ועכשיו, כשאני רוצה לבנות את עץ החישוב שלי, אז מאיפה אני מתחיל לשלוף? מהמחסנית, אוקיי? ואני יודע עכשיו מה כל אופרטור כזה דורש. לדוגמה, שלפתי את פלוס, אז מה אני יודע שפלוס מה דורש? שני אופרנדים, אז מאיפה אני אשלוף אותם? מהתור, כן? אז יש לי את הפונקציה, אני עושה את זה ככה. יש לי את הפונקציה פלוס, אוקיי? ואני שולף את y ואני שולף את x. אז אני יודע שזה מה שאני צריך לעשות, פלוס ל-x פלוס y, אוקיי? אז אחרי ששלפתי את הפלוס ואחרי ששלפתי שני אופרנדים, אוקיי? האופרטור הבא שאני שולף אותו הוא מה? האופרטור של ההשמה, בוא נגיד שזה מקביל לפונקציה שנקרא לה init, אוקיי? ו-init, אוקיי? מה צריך לקבל מצד שמאל של האופרטור הזה? רק בעצם את האופרנד הבא, אז שלפתי את z מתוך התור, אז יש לי את z, תכניס ל-z את מה שהפונקציה פלוס בעצם החזירה. אנחנו רואים את זה גם פה בצורה של עץ. קודם כל תעשה x פלוס y, ואת התוצאה של זה תעשה השמה ל-z. אוקיי? אז בצורה הזו, אני יכול לבוא ולכתוב את העץ החישוב שלי, אוקיי? ואני יודע מה אני צריך בעצם להריץ. עכשיו, איך הוא יודע מה זה z, או מה זה x, או מה הם הערכים שלהם, או איפה הם נמצאים בכלל במרחב הכתובות שלנו? אז לסינטקס אנלייזר יש לו גם דבר שנקרא סימבל טייבל. טבלת אש. הקי זה מה? השם של המשתנה. והvalue זה מה? כל המידע שאני צריך על אותו משתנה. אוקיי? אז לדוגמה, המשתנה x, הטיפוס שלו הוא בעצם int, יש לי גם טבלה של טיפוסים, ו-int הוא 4 בתים. הvalue הנוכחי שלו הוא 3, הסקופ שלו על איזה פונקציה הוא חי, הוא חי על המיין, בסדר, באיזה כתובת וירטואלית, אנחנו ניגע בזה, אז באיזה כתובת וירטואלית הוא נמצא, וכך הלאה.
אז יש לי עכשיו כל הזמן בוקקיפינג של כל המשתנים שיש לי תוך כדי הקימפול. אחרי שיש לי את העץ החישובי שלי, אוקיי? והוא עבר סינטקס, אם היה לי איזשהו סינטקס אירור, הייתי נותן אותו בשלב הזה. עכשיו אני רוצה לראות אם סמנטית מה שכתבו פה בכלל make sense, הוא בכלל הגיוני. אוקיי? האם יש לי פונקציה שאמורה להחזיר ערך ואין בה ריטרן? אז אני אצעק על זה, כי זה לא הגיוני. אוקיי? או אם אני צריך לעשות המאורות מסוימות, כן? או השוואה של טיפוסים, type checking. יש שפות שיש להם type safety במובן שהן בודקות שהטיפוסים עוד בזמן קומפילציה הם באמת נכונים, כן? שאני לא לקחתי string ואמרתי לו אתה שווה ל-string builder. אוקיי? לדוגמה. או פה למשל, הנה C++. int a שווה 5.6, חוקי או לא חוקי? לא. חוקי לגמרי. למה? כי מה יעשה הסמנטיק אנלייזר? יהפוך את זה ל-5, בדיוק. ופה, b שווה 7, חוקי או לא חוקי? שווה, הוא פשוט ישים פה 7.0, בדיוק. אם היית כותב int a שווה... אז אנחנו נדבר על המרות, או נדבר על זאת בעיקר במבנה מחשב, אבל אם אתה רושם int a שווה ל... זה לא עשה לדור. נקודה פסיק. int a, נקודה פסיק? שווה נקודה פסיק. זה היה נופל... זה היה נופל עוד בסינטקס. בסינטקס. אוקיי? כי האופרטור שווה מצפה לקבל משהו. יפה. אוקיי, אז אין לנו את הסמנטיק אנלייזר, ועכשיו החלק בעצם החשוב ביותר, שהוא ה-intermediate representation, כן, זה היה, חשוב דיבור של intermediate representation, זה בעצם עכשיו שפת האסמבלי שבחרנו ליצור. ויש המון המון ארכיטקטורות לשפות סף, אוקיי? סטרקטורלית, ליניארית, או שניהם, כן, היברידית, stack based או register based. למשל, Java, הבנקות שלה, אוקיי, הוא stack based. בגרסות הראשונות של האנדרואיד החליטו שסטאק בייס זה לא מספיק מהיר, הם עשו ניסויים והם הפכו את כל ה-JVM לרג'יסטר בייס. אוקיי? ה-JVM של האנדרואיד, אוקיי? מה שהיה פעם הדלוויק וירטואל משין, היא שונה מה-JVM שאתם מריצים על הדסקטופ שלכם. קובץ קלאס שקימפלתם על הלפטופ שלכם, לא ירוץ במכשיר האנדרואיד שלכם. הפורמט הוא פורמט שונה. אוקיי? מה זה סטאק בייס? סטאק זה? מחסנית, נכון? אז למשל, אם היינו רוצים לומר Z שווה ל-X + Y, אז בעצם היו לי שני ערכים במחסנית, עשיתי פופ, הראשון מהם אני קורא לו X, עשיתי פופ, השני אני קורא לו Y, אני מוסיף עכשיו את X ו-Y לתוך איזשהו אוגר שנקרא לו רזולט, אני דוחף את הרזולט לתוך המחסנית, אוקיי? ואחרי זה אני עושה פופ במחסנית ושומר את זה בתוך זה, אוקיי? אז למשל, בסטאק בייסט יש לי הרבה יותר הוראות, אבל כל הוראה היא הרבה יותר בסיסית. ברגיסטר בייסט יהיה, קח את הערך מהאוגר הזה ומהאוגר הזה, תחבר אותם ושמור את זה באיזשהו אוגר שלישי. אוקיי? אז הוראות הן הוראות יותר מורכבות, ולכן יהיו לי פחות מהן. ועכשיו זה כבר שאלה, מה מפרשים יותר מהר? הרבה הוראות פשוטות או מעט הוראות מורכבות? אוקיי? האם אפשר להוכיח בצורה אנליטית מה יותר מהר ממה? לא, אי אפשר להוכיח בצורה אנליטית, אז מה עושים? ניסויים, נכון, ניסויים אמפיריים. עושים בנצ'מרקים ובודקים, מודדים זמן. יפה. ולכן גם אנשים יכולים להגיע לכל מיני מסקנות שהן שונות. בסדר? וכל אחד עושה את ההתאמות שהוא רוצה. יפה. אז על הדרך, אוקיי? תוך כדי שיש לנו עכשיו כבר את הקוד ברמה המאוד שפת סאפית שלו, אז אנחנו עושים כל מיני אופטימיזציות. אוקיי? בוא נעשה איזשהו תרגיל קטן. הנה איזשהו קטע קוד, נורא טריוויאלי. איך אנחנו יכולים לייעל? להפוך את הלונג ל-Mid-Y. סיפור על כל הקוד. אפור, סתם עושה אותו דבר מיליון פעם. האם יש פה דברים שהם מיותרים? כן. זמן שמתבזבז סתם, זיכרון שמתבזבז סתם? כן. בוודאי, אוקיי? אני יכול לבוא ולהגיד בשלב אחד, אוקיי, x שווה סינוס של 0.3 וזה קורה שוב ושוב, ואחר כך אני גם לא משתמש ב-x באף מקום. אז תשמיט את x. ועכשיו אני מסתכל על הקוד שיש לי, ויש לי לולה ש10,000 פעם סתם מריצה סינוס נקודה של 0.3. אז גם זה מיותר. אז אני יכול להעיף כבר את הסינוס הזה משם. ועכשיו יש לי סתם לולה שלא עושה שום דבר, אוקיי? חוץ מלהגדיל את i ל-100,000. אוקיי? אז אני יכול פשוט להגיד ש-i שווה ל-100,000 ותדפיס את i. אני יכול גם אפילו לצעוד עוד צעד קדימה ולוותר על המשתנה long הזה ופשוט לעשות printlen ל-100,000. אוקיי? הוא יודע לעשות כל זה לבד? כן. עכשיו, השאלה היא כזו. אם אני נותן לכם להסתכל על הקוד הזה, ועל קטע קוד שהוא קטן, אז אתם מהר מאוד יכולים לראות איפה הוא יעיל ואיפה הוא לא יעיל, נכון? אבל אם הייתי מבקש מכם, כתבו לי קטע קוד שמקבל קטע קוד כטקסט, אוקיי? ככלא, ועושה לו אופטימיזציות. קל או קשה? קשה מאוד. ולכן לא עושים את זה ברמה של שפת העל, אלא עושים את זה באיזו רמה?
ברמה של שפת הסף, שם זה כבר הרבה יותר קל. עכשיו, הבעיה של ליצור קוד אופטימייזר היא בעיה שהיא NP שלמה. ולמה שזה יותר קל? אוקיי. שם, אנחנו נגיע בזה במבנה מחשב, אבל שם זה הרבה יותר קל. הבעיה של ליצור עכשיו קוד אופטימייזר היא בעיה שהיא NP שלמה. אי אפשר לעשות את זה, אנחנו לא יודעים איך לעשות את זה בזמן פולינומיאלי, בזמן סביר. אם היינו יודעים לעשות את זה, אז P שווה ל-NP. אז NP? זה הבעיה. תלמדו על זה. ומי שירצה שיקרא על זה כבר מעכשיו, זה הליבה של מדעי המחשב. אז במה משתמשים? משתמשים בכללי אצבע, משתמשים ביוריסטיקות. זה כללים שלרוב הם נכונים. לא תמיד הם נכונים. זה ייצור לכם, ולפעמים גם יכול ליצור לכם בעיה, אם אתם לא יודעים מה הקומפיילר שלכם עושה. בסמסטר ב', כשאנחנו נדבר על קונקרנסי פאטרנס, אנחנו נדבר על דיזיין פאטרנס שנקרא סינגלטון. שמעתם עליו? סינגלטון זה איזשהו דיזיין פאטרן שמאפשר לי ליצור אובייקט, לא משהו סטטי, אלא אובייקט, אבל שיהיה רק אחד ממנו בזיכרון. אבל כאשר מדברים על כמה פרדים או כמה תהליכים שרצים במקביל, אז פתאום יש לי בעיה של יצירה. יכול לקרות מצב שמה? שני פרדים מבקשים בו זמנית לייצר את הסינגלטון הזה, ויהיו לי כבר יותר ממופע אחד. יהיו לי דוגמה שני מופעים של אותו סינגלטון. ושם אנחנו נתחיל לעשות פאץ' על פאץ', ובכל פעם לתקן באג אחר. פתאום הסתתר לנו באג, מה זה נבזי? חבל על הזמן. אתם יודעים למה הוא יהיה נבזי? כי לא אנחנו יצרנו את הבאג הזה. הוא נבזי כי הבאג הזה קורה באופטימיזציה שקורית מאחורי הקלעים. שייתכן שהיא תקרה וייתכן שהיא לא תקרה, אז אנחנו גם לא יכולים לשחזר את המצב הזה. הדרך היחידה שלנו זה להפעיל את ההיגיון ולהגיד, רגע, יכול להיות שזה מה שקרה שם וככה לפתור את הבעיה. אז אנחנו עוד ניגע בזה כמובן בסמסטר ב', אבל... יש אופטימיזציות לקוד, אנחנו צריכים להבין איך הדבר הזה עובד. אוקיי, אז איפה אנחנו נמצאים כרגע? אז היה לנו את הקוד שלנו, הנה קוד בשפה C++, כן? יש לנו את הקומפיילר, אוקיי? הקומפיילר יצר לנו בעצם את הקוד באסמבלי. מן הסתם הקוד באסמבלי הוא קוד בינארי, אי אפשר לראות אותו בנוטפד, אבל אם תשימו מינוס S, כן, או דגל אחר, אז תוכלו לראות. ונוכל לראות פה כל מיני דברים, למשל, יש לנו את הסטרינג, Hello World, בתוך הקובץ, main.cpp, ויש לנו פונקציה גלובלית, אוקיי, שקוראים לה main, והמיין, זה מה שהמיין עושה, כן? הנה הפעולות הבסיסיות שלנו, של move, כן, תעביר ערך מהזיכרון לאיזשהו גר, כן, call, תפעיל עכשיו, put s, put s זה מה? wait. כן, זה בעצם נשים, סטרינג, נכון? תדפיס, עכשיו איזה משהו למסע, וכולי. אז הקוד שלנו הפך לשפת סף, קיבלנו את ה-object files, ועכשיו אנחנו צריכים ללנקג' את הקוד שלנו עם כל שאר הספריות קוד שעשינו בהם שימוש. אוקיי, למי יש מושג איך הלינקר עובד? מה הוא עושה? איך הוא עובד? הוא לוקח את הקוד הספרייה, מעביר אותו לכל מכונה ומחבר אותו לחיצים שאתה רואה. זה המטרה שלו, איך הוא עושה את זה? מתי הוא עושה את זה? כשהוא עולה את הפקודה של הפרוססור, הוא הולך לתיקייה. באיזה זמן? לקומפילציה. בזמן קומפילציה? לקומפילציה. הוא לא בזמן קצרה לוקח את זה מהקוד הבתי. וואי, איזה סלט. בוא נעשה לכם סדר. אוקיי? כשאנחנו מדברים על לינקר, יש לנו כמה סוגים. אנחנו יכולים לעשות static linking או dynamic linking, וגם ה-dynamic linking מתחלק בעצם לשני דברים שהם שונים. static linking, אני לוקח בזמן קומפילציה את ספריות הקוד, את הקוד מתוך ספריות הקוד שבהם השתמשתי, ודוחף את כל הקוד שלהם לאן? לקוד שלי, ל-executable שלי. מה קורה לקובץ executable שלי, לאותו קובץ EXE? בדל. אבל מצד שני, הוא מה? הוא עצמאי, הוא לא תלוי בקטע קוד שנמצא בקובץ אחר. אני יכול לקחת אותו ממחשב למחשב ולהריץ אותו. כן, אם זה אותו מעבד, זה ירוץ. לעומת זאת, אני יכול להשתמש ב-shared libraries. אוקיי? ספריות קוד מקומפלות שנמצאות איפשהו במחשב שלי. כדי להשתמש בספריות קוד האלה, אז יש לי שתי דרכים. dynamic linking, בזמן ה-loading, בזמן שאני עכשיו... לחצתי main.exe, לחצתי enter, עושים דאבל קליק על הקובץ ריצה שלי, בזמן שהוא עובר מהדיסק לרם, אז אני גם אטען את הפונקציות הרלוונטיות מאותו מקום שבו שמורה הספרייה המשותפת שלי. לעומת זאת, dynamic loading, אז זה כבר קורה באיזה זמן, לבריאות? לא בזמן הלואוד של התוכנית, אלא בזמן? בזמן ריצה. בואו נראה כמה דוגמאות, אוקיי? אפילו דוגמאות בסין. עשיתי אינקלוד לשני הקבצים שיצרתי, mymath.h, mymath2.h, יש שם כל מיני פונקציות כמו מקסימום, מינימום, average, והשתמשתי בהם. בסדר? זה המיין שלי.
והפעולה הראשונה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לקמפל ספרייה סטטית. אז לקחתי GCC, מכירים? אז לקחתי את ה-GCC, קימפלתי את MyMath.c ואת MyMath2.c, מינוס ה-O, זה קובץ הפלט, איך אני רוצה שהוא ייקרא? כן, אז O, Object File. כן, אז זה קובץ בעצם בינארי, שניתן להריץ אותו בעת הצורך. AR זה קומפיילר, שבעצם AR זה קיצור של ארכייב, ואני משתמש בו כדי ליצור ספריות סטטיות. אז אני רוצה ליצור את הספרייה שנקראת lib.mymath.a, שוב A בשביל ארכייב, ואת מי אני מכניס לתוכה? את שני קבצי AR, נכון? את שני ה-Object Files. מה זה ה-RCS? את יכולה לקרוא על זה, תעשי AR מינוס מינוס AMP, אוקיי? יש פה מלא דגלים, אי אפשר להיכנס לכולם. עכשיו, את זה החלתי לעשות לפני 20 שנה, עכשיו כשאני בא לקמפל את המיין, אז אני אומר GCC ומינוס סטטיק, זה בעצם הדגל שהיה חשוב לי בכל הסיפור הזה. אני מקפל את main.c, הספרייה שלי זה תיקי הנוכחי, מינוס L, באיזה ספרייה אני רוצה? MyMath. הוא לבד מחפש קובץ שיש לו את הקידומת lib. כן, אז הוא מוצא את lib.mymath.a, ושם הקובץ שיצרתי הוא statically linked, ושימו לב לגודל שלו, אוקיי? 500K. כן, 550K, 557K. מספיק גדול בשביל תוכנית קטנה? מסכימים? אוקיי? לעומת זאת, בואו תראו מה יקרה אם אני עושה את הדבר הבא. לקחתי את MyMath ואת MyMath 2 וקימפלתי אותם, אבל הפעם עשיתי מינוס F PIC. PIC זה ראשי תיבות של Position Independent Code. הרי גם יכול להיות שכשאני מקמפל את MyMath, הוא גם כן עשה include לאיזה משהו אחר. אוקיי? ואם הוא לא יהיה Position Independent Code, אז כאשר אני ארצה להריץ אותו, אני צריך גם שכל התלויות שלו יהיו במקום הרלוונטי. אז כדי לא להיכנס למה שנקרא DLL HEL, כשאני מייצר עכשיו את ספריית הקוד שלי כדי שהיא תהיה שר, היא צריכה להיות Position Independent. Okay? היא צריכה להיות שלמה. כל התלויות בפנים. לעומת זאת, כאשר אני מקפל את ה-main.c שלי, okay? אז אני משתמש במינוס שר, ואני אומר, קח את lib.mymath.so בלינוקס, okay? אז הסיומת היא so, ראשי תיבות של shared object. Okay? אם זה היה Windows, מה הייתה הסיומת של קובץ כזה? הזכרנו את זה ממש לפני שנייה? DLL. DLL, נכון. Dynamically Linked Library. אוקיי. MyMath.o, MyMath2.o, אוקיי? ותקמפל את זה לקובץ שנקרא Dynamically Linked, ושימו לב לגודל שלו 6K. 6K במקום 550K. אבל, כשאני אבחר להריץ את Dynamically Linked, אוקיי? אז בזמן הלואודינג, הוא יחפש עכשיו, בתיקייה הנוכחית, את הספריית קוד שיצרנו, שהחקרנו לה, lib.mymath.so. אם היא נמצאת באמת באותו מקום, היא תטען והכל יעבוד כמו שצריך. אם שיניתי לקובץ הזה את השם, שיניתי את ה... הזזתי אותו ממקום למקום, לתיקייה אחרת, או אני מעתיק את כל הסיפור הזה למחשב שבו אין את הקובץ SO הזה. יעבוד או לא יעבוד? לא יעבוד. אוקיי? בעבר, למשל בווינדוס, את כל קבצי ה-DLL היה צריך לשים בווינדוס, כן, ב-C.Time/Windows/System32. מלא קבצים עם אותם שמות, זה הפך להיות דבר שנקרא DLL-HEL, אז הדבר הזה כמובן צריך לעשות בצורה שהיא מאוד מאוד חכמה. בואו תראו עוד דבר, אוקיי? בואו נראה עכשיו מה זה Dynamic Loading. אני אגיד לכם שום טיפה. פוינטרים לפונקציות, זוכרים? אוקיי? אם ב-C הייתי רוצה ליצור פוינטר לפונקציה, כן? אז כוכבית פאנק, זה השם של הפוינטר, והוא יכול להצביע עכשיו על כל פונקציה שמקבלת מה? שני דאבלים ומחזירה? דאבל. אוקיי? הפוינטר הזה יכול להצביע על כל מקום ברע. אז עכשיו, בזמן ריצה, אני יכול לבוא ולומר לו, תפתח לי קובץ, DL open, אוקיי? כמו שיש F open, אז DL open, כדי לפתוח קבצים שהם shared object, תפתח את lib.mymath.so, אוקיי? ופאנק יהיה שווה למה שהפונקציה DLSIM, SIM בשביל סימבול, מה שהיא תחזיר, תחפש לי בעצם בקובץ פונקציה שקוראים לה? average. וכשאני מריץ את הפקודה הזו, פותח את הקובץ, מחפש שם את הפונקציה average, לוקח את התוכן שלה, שזה בעצם ההוראות בגרסתה המקומפלת, שם אותם ברם, ומי מצביע למקום הזה ברם? פאנק. וכשנכתוב M שווה לכוכבית פאנק V1 V2, אז בעצם מרצתי את הפונקציה average, כפי שהיא ניתנה מתוך הקובץ lib.mymath.so. אתה לא צריך לכתוב פה אינקלוד לדבר הזה? לא. אבל אתה עדיין לא צריך את הספרייה. אני צריך את האינקלוד לאיפה של... למה שיש פה את ה-DL Open ו-DLSIM, כן? זאת אומרת, זה שעשיתי פה אינקלוד ל-MyMath ו-MyMath2.h זה היה פה מיותר, מה שהייתי צריך לעשות רק את האינקלוד זה רק לזה. אוקיי? אז מה היתרון של זה? מי מרגיש פה בהבדל? מה בעצם נעשה פה בדיינמיק לודינג? לא קימפל. כן? קובע את כל הספרייה, הבאתי רק...
משהו מסוים. אוקיי, יכלתי לעשות את זה גם בסטטיקלי לינקט וגם בדיינמיקלי לינקט. מה היתרון שזה קורה בזמן ריצה? אתה לא צריך לעבור דרך עוד חלקה שתקשר את זה. בואי נשאל את השאלה הבאה, מה היה קורה אילו הייתי נכנס עכשיו נגיד ל-C, יוצר מחדש את הקובץ leadmymath.so. עדיין, עם אותן חתימות, אותה פונקציה average, maximum, minimum, אבל משנה את מה שהן עושות. מה קורה לתוכנית שלי פה ב-main.c? הייתה משתנה, הייתה משנה את ההתנהגות שלה. האם הייתי צריך לקמפל את התוכנית הזו מחדש כדי שזה יקרה? לא. כי בזמן ריצה היא טוענת ספרי את הקוד. מי שהשתנתה זה מי? ספרי את הקוד. הקוד של ה-main.c השתנה? לא. לא השתנה. אז מה יצרתי כאן? יצרתי פה אפשרות לשנות התנהגות של קוד גם לאחר שהוא קומפל. או במילים אחרות, פלאגין. הרחבות של צד שלישי, פאצ'ים, מה שתרצו לקרוא לזה, איך שתרצו לקרוא לזה. אוקיי? יש לי אפשרות גם לטעון עכשיו ממש מתוך קבצי ESO או מתוך קבצי DLL, אם אני בווינדוס, אוקיי? לטעון עכשיו פונקציה בזמן ריצה ולבחור להריץ אך ורק אותה. אוקיי? אז איפה אנחנו נמצאים עם ככה? יש לנו את התוכנית, כן? נסתה לדוגמה printlf ל-Hello World, אוקיי? קימפלנו אותה, הוספנו עם הלינקר את הספריות, יש לנו עכשיו את הקוד בצורתו המקומפלת, שכרגע נותן לכם אותו פה בצורה טקסטואלית, הוא נמצא על הדיסק, לברית. כאשר הוא נמצא על הדיסק, אוקיי? אני רוצה להריץ אותו, כן? אז למשל רשמתי main.exe, ועכשיו לאן הוא יעבור? מהדיסק הוא יעבור לאן? לרם, בוודאי. וכאשר הוא נמצא ברם, אז עכשיו מערכת הפעלה יכולה לתזמן את התהליך הזה, יכולה להגיד למעבד, הנה, לך לשורת קוד שנמצאת בכתובת X ותתחיל להריץ משם. אוקיי, והתוכנית שלנו תרוץ על אותו המעבד. אוקיי, אז עכשיו זה ייצוג שבוודאי כבר ראיתם בעבר, אוקיי, וזה הייצוג של הזיכרון שיש לתהליך. מערכת הפעלה מקצה לנו איזושהי כתובת, כן, מכתובת התחלתית ואז לאיזושהי כתובת מקס. מבחינתנו הכתובות הן כתובות וירטואליות. אוקיי? בין 0 לאיזשהו מקס. אבל במציאות, האם באמת הזיכרון יושב ככה בצורה רציפה? לא. לא. הוא מחולק לדפים. כן, אנחנו נלמד על זה גם במבנה מחשב וגם אצלנו בתוכנית מתקדמת. והחלוקה הזו, אתם צריכים כבר להכיר, נכון? מה יש לי בחלק הזה של טקסט, של הכתובות הנמוכות? מה קטעמים? יש לי את כל הפרעות. של כל הפרוסס, את כל הקוד המקומפל. כן, את כל הראש שלנו בצורתן המקומפלת. מה יש לי בחלק של הדאטה? איזה משתנים? איזה משתנים יש בחלק של הדאטה? משתנים גלובליים, נכון? ו? משתנים סטטיים. מצוין. אוקיי? יש לנו את ההיפ ויש לנו את הסטאק. תשימו לב שהסטאק נמצא למעלה, אוקיי? והוא גדל פנימה, ויש לנו את ההיפ שגדל גם כן פנימה. אוקיי? למה עשו את זה ככה? אם הייתי מרכיב אותם אחד על השני, והייתי צריך לדוגמה להגדיל את ההיפ, אז פתאום כל הזיכרון של הסטאק, מה היה צריך לעשות? היה צריך לזוז. אוקיי, מה ההבדל בין הסטאק לבין ההיפ? יקיריי, כשמחכים לשיעור הבא, השיעור הזה יסתיים בזמן, אל דאגה, סגרו בבקשה את הדלת, אתם נסיכים את דעתי. תודה רבה לכם. כן, מה ההבדל בין הסטאק לבין ההיפ? נגיש יותר מהיפ. אוקיי, הרי כשפונקציה רצה, מה יש לה? את כל המשתנים שלה, איפה? על הסטאק, נכון? זה בעצם סכום כל המשתנים הלוקליים שיש לה, פלוס הפרמטרים שהיא קיבלה. אם הייתי רוצה להעביר משתנה מפונקציה אחת לפונקציה אחרת, אני צריך להעביר אותו ב-value, נכון? זה עוד זיכרון, אוקיי? שאני מבזבז, זה עוד זמן בלהעתיק את הסיפור הזה. לעומת זאת, נניח שמדובר גם באיזשהו סטרקט שהוא גדול. זה עוד יותר לוקח זמן. אז לעומת זאת, איפה אני יכול לשים את הסטרקט הזה? ב-heap, ואז מה שאני אעביר ב-value זה יהיה מה? את הפוינטר לאותו דבר שנמצא בהיפ. אז ההיפ זה מקום לחלוק עכשיו משתנים בין פונקציות שונות. אז נניח, ואנחנו נחתום עם הדוגמה הזו, נניח שיש לנו, תסגור שם את הדלת בבקשה. כן, הכרתי? סגרי את הדלת. אז יש לנו את הפונקציה f, אוקיי? int x. איפה f נמצאת? איפה ההוראות של f נמצאות? בטקסט. מצוין. אוקיי, ההוראות המקומפלות שמרכיבות את הפונקציה f נמצאות בטקסט. אבל כשאני מריץ את f, כמה זיכרון היא תיקח? מה הגודל שלה? ארבעה בתים, יש לה רק int x1, אוקיי? ואיפה זה יישב? על הסטאק.
אז יש לנו את F, ו-F מפעילה את G, ו-G יש לה צ'אר אחד, אז כמה בתים היא תתפוס כשהיא תרוץ? רק בית אחד, והיא מריצה את H, ו-H מריצה את מי? את עצמה. אוקיי, זו פונקציה? רקורסיבית. ובכל איטרציה של הרקורסיה, כמה זיכרון היא תצרוך? 8 בתים, כי יש לה איזשהו דאבל בפנים. אוקיי? אז כאשר אני רוצה להריץ את זה, אז אני מריץ בהתחלה את המיין. המיין מריץ את F, כן? הוא ניתן עכשיו מהחלק של הטקסט. F תפסה לי 4 בתים בשביל האינטיקס שלה. היא הפעילה את G שתפס לי בית אחד. G הפעילה את H, תפסה 8 בתים. ושוב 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 F, H בעצם רצה, מפעילה את עצמה. אם תנאי הצירה שלי לא יהיה מספיק טוב, אז מה יקרה? מה זה מפוצץ את זה? איזה אור נקבל? סטאק אוברפלו אירו, נכון? זה כאשר הזיכרון של הסטאק, מה יעשה? רוצה לחצות כבר את הזיכרון שהוקצה לה. עכשיו, כל פונקציה חוזרת אחורה לזו שקרה לה, ולכן זה צורה של מחסנית. בגלל זה קוראים לזה, סטאק. אוקיי? אז רצנו, כן? חזרנו. בואו נקווה שנמנענו מהסטאק אוברפלו. איפה קוראים כמה מקום יש בסטאק ובתים? אז מערכת הפעלה היא זו שמקצה לך את המקום, ואנחנו ניגע בזה עוד במבנה מחשב, איך זה מבחינת חלוקה של דפים. בואו נמחיך לכם שככה זה עובד. ובזה אנחנו חותמים את השיעור. וכשאני מראה לכם דוגמאות קטנות כאלה, אני לא רוצה שרק תלמדו את מה שהדוגמה הבאה להראות, אני רוצה שתלמדו איך אתם גם לומדים בכוחות עצמכם, ואיך אתם מייצרים לעצמכם דוגמאות כאלה כדי לענות על שאלות שיכולות להתעורר. הגעתי למיין, 3 משתנים מהסוג של אינט. מה הגודל של מיין? שנריץ אותה? 12 בתים. נכון מאוד. X, Y ו-Z. עשיתי פרינט F לכתובות שלהם, שימו לב. אמפרסנט X, אמפרסנט Y, אמפרסנט Z. השתמשתי באחוז D. אוקיי? תראה לי את הכתובת הדצימלית, לא באחוז P. אוקיי? מה אני אמור לראות? כל פעם שאני אריץ את המיין, אני אראה כתובות אחרות, כי הוא רץ במקום אחר בזיכרון. אבל הדבר שיהיה קבוע, יהיה מה? ההפרש. אוקיי? יהיה מה? הפרש של 4 בתים. שימו לב, רצתי את זה. X היה בכתובת שהסתיימה ב-76. Y היה בכתובת 72. כלומר, 4 בתים למטה. נכון? והוא היה כבר ב-68. אם נסתכל את זה על הגרף שלנו, היה לנו את המיין, ואיך X Y יושבים? ברציפות, אחד אחרי השני. מלמעלה למטה. רואים? יפה. נמשיך את הסיפור הזה עם מערכת ההפעלה בשיעור הבא. נתראה בשבוע הבא, תודה רבה על ההקשבה.